בוקר טוב. בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 7/7/26, אני עם סרן בדימוס עודד מור במשרדו שבאחוזת ראשונים. עודד היה במלחמה סמל מחלקת טנקים לקראת שחרור משירות סדיר וישב במואזים שבתעלה. עודד, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. בבקשה. אז כמו שנאמר, שמי עודד מור ואני יליד 1952. נולדתי בבני ברק לחיים ושושנה. המשפחה שלי, האבא שלי הגיע מפולין, הוא יליד 1921, הגיע לארץ ב-1934, בשלהי 34, בתור ילד בן 13 בערך. אחרי שאת השנים הראשונות שלו הוא עבר בחדר בפולין, בעיירה בשם זלוצ'ב, זה ליד לודג' איפשהו במערב פולין. היה הבן הצעיר למשפחה בת 6 נפשות, 6 ילדים, שבעצם כל הילדים עלו לפניו איפשהו במהלך שנות ה-20 של המאה ה-20, והכינו את הרקע לעליית ההורים יחד עם הבן הצעיר שזה היה אבא שלי. הוא הגיע לארץ, מהתמונות שאני מכיר, הוא הגיע לארץ עם פאות ישר מהחדר או מהישיבה. ההורים היו חסידי גור עם כל האלמנטים שאנחנו מכירים היום, עם השטריימל והשמיימל והפאות והכל. הגיעו כמובן ישירות לבני ברק. בבני ברק הסבא שלי פתח חנות ירקות, ואבא שלי שהיה ילד צעיר מהר מאוד היה צריך לעזור בפרנסת המשפחה, ויצא לעבוד בפרדסים שם בסביבה. האח שלו היה בעלים כבר של איזשהו פרדס באזור כפר סבא, והוא עבר לעבוד אצלו, ודי מהר הוא גזר את הפאות שלו והחליט שהוא יוצא לדרך חדשה, דרך ישראלית. איפשהו אחרי 2-3, בגיל 16 בערך, הוא עזב את הבית ועבר לקיבוץ, לא פחות ולא יותר, לקיבוץ בית אלפא, קיבוץ של השומר הצעיר. בקיצור, עשה את מלוא המהפך. רק כהערת ביניים, חלק מהאחים שלו נשארו דתיים, חלקם ממש חרדים עד היום, ויש לי בני דודים כאלה, וחלקם עזבו את הדת והם נראים כמוני פחות או יותר. יש לך מושג מה גרם לו לעשות את המהפך הזה? אני חושב שבסך הכל הצבריות שהוא גילה פה בארץ, הישראליות הזאת, שלמרות שזה היה לפני קום המדינה, שנים רבות אפילו לפני, משך אותו יותר מאשר הגלותיות שהוא הביא איתו מפולין. אגב, שנים רבות אחרי זה, כשהוא היה בן 80, נסענו איתו, יש לי 2 אחים, אני האח הבכור, נסענו איתו 3 האחים והוא, לקחנו אותו לטיול בפולין, והגענו עד לבית שקיים בעיירה שהוא נולד וגדל. כל התיאורים שלנו שחשבתי על טוביה החולה והעיירה בפולין, לסבא היה סוס ועגלה, לא כצעקתה, העיירה נראית בתים, זה לא בדיוק חגיגה, אבל זה היה מאוד מעניין לראות את הישיבה שהוא למד בה אבל הוא ברח, ההורים שלו ברחו מהגלות שם, בסיכומו של דבר הוא מצא את עצמו פה. כמו שאמרתי, הוא עבר לקיבוץ של השומר הצעיר, ומשם הם הקימו גרעין והלכו להקים את קיבוץ אלונים, והוא התגלגל במהלך השנים, שנות ה-30, ואיפשהו ב-41 הוא התגייס לצבא הבריטי. הוא היה אז בן 20, הוא התגייס לצבא הבריטי, ומכיוון שהוא היה איש טכני, הוא גם למד איזה טכנאות משהו, הוא עבד במוסך גם בתקופה הזאת. התגלגל לחיל החימוש הבריטי, ונדד איתו ברחבי המזרח התיכון, הוא היה בלוב, במצרים, בעיראק, בכל המזרח התיכון. ואחרי סיום המלחמה ב-46 הוא שוחרר מהצבא הבריטי והתגייס להגנה.
בינתיים הוא עבד פה עם מוסכים, משהו בתחום הטכני, וב-48 ערב קום המדינה הוא מטעם ההגנה התגלגל לעולם של השריון. הגיע הטנק הראשון שהצליחו לגנוב מהבריטים, והוא היה בסדנה שהקימו בתל השומר. בקיצור, הוא עשה קריירה שלמה שכולה טנקים. הוא היה מהטנק הראשון בצבא ובניית הסנדוויצ'ים שעלו לירושלים, השיירות, הקרומבלים וכל הטנקים האלה שהם הצליחו לגנוב מפה ומשם, להשמיש אותם, והיו הטנקים הראשונים של הצבא. ועד טנק המרכבה סימן 1, עד שנת 86, שהוא היה כל השנים האלה, הוא קיבל גם פרס מפעל חיים מטעם הרמטכ"ל. הוא היה מנהל המפעל לבניית טנקים בתל השומר, מה שנקרא מש"א, מי שיודע מה זה. אותו מפעל ששם היו מרכיבים את הטנקים בתל השומר. במהלך השנים, כבר מסוף שנות ה-50, הוא נשלח לחוץ לארץ, גם להביא טנקים ויותר מאוחר למכור טנקים וללמד. אחרי 6 הימים גם קיבלנו כל מיני טנקי שלל, או לקחנו כל מיני טנקי שלל, הוא מכר אותם אפילו לסינים. היו כל מיני דברים שהוא נסע וחזר. אני הייתי ילד או נער. בשנת 59 אנחנו עברנו מבני ברק, ששם בעצם ההורים שלי ילדו אותי, עברנו לתל אביב, וגם הם החליפו את שם המשפחה. השם המשפחה המקורי של אבא שלי הוא גרבינר, ובעצם זה שם שבמקור, עוד לפני שאבי נולד, זה היה רבינה. רבינה זה שם של כמו עץ אלון בפולין משהו, שרבינה התגלגל לרבינר, ורבינר התגלגל לגרבינר. זה הכל לפי השנים שהגרמנים שלטו באזור הפולני שהוא נולד בו, אז רצו להיראות או להישמע יותר גרמנים או פחות גרמנים, לפי זה החליפו את השמות. בכל מקרה, השם שאבי נולד תחתיו ואני נולדתי תחתיו היה גרבינר. ובשנת 59, כשהוא יצא פעם ראשונה לשליחות, בתקופת בן גוריון היו חייבים להחליף את השמות לשמות עבריים. אני אפילו לא זוכר את עצמי בשם הזה, אבל הוא החליף את השם למור, שנתנו לו ספר, אמרו לו, יאללה תביא שם אחד עם כל מיני שמות. ראה את השם מור, זה היה לו חבר בצבא הבריטי, שהוא היה חבר אנגלי שקראו לו מור, והוא אימץ את השם הזה, וזה שמי עד היום. זה אבא. נפטר בשנת 2010, איש יקר יקר יקר, ואני רואה בהרבה מאוד דברים שלו, אני רואה אותי עצמי. אמא היא ילידת צפת, דור 5, ספרדיה. התערבבו עם הדורות, התערבבו שם כל מיני סוגים, כל מיני עדות, אבל ספרדיה זה בטוח, ילידת צפת עם כל מה שמאפיין. יודעת יידיש ויודעת ערבית ויודעת עברית כמובן. באותם שנים שלפני קום המדינה ואפילו בסוף המאה ה-19, והמשפחה הגיעה איפשהו, ההורים של ההורים, הדורות הקודמים, הגיעו איפשהו באמצע המאה ה-19 לאזור הגליל, הם נדדו, אז הכל היה פתוח. הם היו קצת בסוריה וקצת בגליל וקצת גרו בביירות. הסבא של אמא שלי, הסבא רבא שלי לכאורה, שלא הכרתי אותו כמובן, אבל הוא היה קונסול של צרפת בישראל. זה היה מין שליח ציבור כזה, שאז הקהילה המקומית הייתה שולחת שליחים להתרים תרומות בקהילות היהודיות, להביא כסף ליישוב היהודי פה בארץ. והיישוב בצפת היה יישוב עתיק, שהיו בו גם אשכנזים וגם ספרדים, והוא נתקע במלחמת העולם הראשונה בצרפת,
יש תמונות שלו עם צילינדר כזה ועם כל הפרק וכל הבגדים שמאפיינים. והמשפחה, אז היה רב בתקופת הטורקים פה בארץ, אז הם עברו לביירות, עוד לפני שאמא שלי נולדה, עברו לביירות, ששם קצת היה יותר קל, ובכל מקרה סבי וסבתי הכירו בצפת. סבא שלי היה לו עסק, הוא היה אינסטלטור בעצם, היה לו עסק לאינסטלציה, והוא שירת את הצבא הבריטי, עבד עם הצבא הבריטי, היו לו חוזים איתם, אמי, אחת מארבעת ילדיהם, 2 בנות ו2 בנים, שתיבדל לחיים ארוכים, עוד מעט בת 95, עדיין חיה ובועטת. אלה ההורים שלי. כמו שאמרתי, אני נולדתי בבני ברק, כי המשפחה של אבא שלי, בזמנו כשהיה בצבא הבריטי, הוא קנה שם מגרש. בני ברק לא הייתה כמו שהיא היום, היה חלק לא דתי בבני ברק, זה הייתה, נדמה לי, זה נקרא שכונת ההסתדרות או משהו כזה, אבל הבית שלנו היה בית על השרשרת הראשון, אחרי השרשרת של השבת, שמשם מתחילים הדתיים. וכבר בילדותי, לצערי אני סוחב את הקביעות האלה עד היום, החרדים שם לא אהבו את הנוכחות של אמא שלי שהלכה במכנסיים, ואנחנו היינו חופשיים, לאבא שלי היה ג'יפ צבאי כזה וכל מיני דברים, הם לא אהבו את זה. ואז היו מתכנסים סביב הבית, במיוחד אחרי התפילה בשבת, וצועקים שבס וכו', ואני מדבר איתך על שנות ה-50, 57, 56, 58, ואבא שלי היה יוצא עם הצינור של הגינה והיה משפריץ עליהם. כבר אז התאהבתי בהם מאוד, וההורים החליטו לעבור לתל אביב, וב-59 באמת עברנו לתל אביב. אני גדלתי בעצם, אפשר לומר שמגיל 7 אני תל אביבי. אני רוצה לספר לי קצת מה אתה זוכר מהילדות בבני ברק. אתה זוכר? אני זוכר מעט מאוד. אנחנו גרנו בבית דו משפחתי, שבעצם בדו שלנו היה אחיו של אבי, דודי, האח של אבא שלי. הם קנו מגרש גדול ביחד ובנו דו משפחתי שם, ובעצם החברים הטובים ביותר שלי היו בני דודים שלי, הילדים של הדוד שהוא היה מבוגר מאבא שלי. למדתי כיתה א' בבית ספר שהיה ממש צמוד לבית של ההורים שלי, הגדר הייתה משותפת, קראו לזה בית ספר רמז. למדתי שם כיתה א', והתחלתי את כיתה ב', אבל כבר בשליש הראשון עברתי לתל אביב. יש לי מעט מאוד, כמעט 0 זיכרונות מבני ברק. כמובן שהאזור שם היה די חולי, לא היו המון בתים ולא היה צפוף ולא היה שום דבר שדומה להיום. אני זוכר את הדתיים שהיו שם בסביבה, שזה היה ככה, מצד אחד היה לי סבא וסבתא כאלה, שהם נראו בדיוק ככה, אבל החיים שלנו לא היו קרובים לזה. אני זוכר, מה שאני כן זוכר, זה את מבצע סיני. משום מה זה זכור לי בראש, הייתי ילד קטן כמובן, כמה בן 4, ואני זוכר את האזעקות. אבא שלי היה בצבא, הוא לא היה בבית, ואני זוכר שהוא שיטחו את הגדר, הייתה גדר תיל בינינו בין הבית ספר, והמקלט היה בבית הספר, כזה המקלטים האלה שזה, ואני זוכר את אמא שלי שמה עליי ועל אחי שהיה צעיר ממני בשנתיים איזה חלוק, ורצה איתנו ישירות למקלט הזה. זה ככה זכור לי בהזקה. לא הרבה מעבר לזה. אבל כמו שאמרתי, בגיל 7 גרנו ברחוב ויצמן בתל אביב, ממש צמוד לבית לסין, כיכר המדינה, שום דבר שדומה להיום. כמובן גם כן אזור שהיה הרבה מגרשים פתוחים, אף אחד לא דיבר אז על יותר מדי על צפון תל אביב או דברים מהסוג הזה. היינו די דומים למען האמת. אבא שלי היה פועל, נכון, הוא היה מנהל של מפעל וזה, אבל הוא היה פועל וכך הוא החשיב את עצמו. אני זוכר עוד זיכרון ככה מבני ברק, שבבחירות אבא שלי שם על הגג של הבית שלט, אז היו עושים מניאון כאלה שלטים של מם, זה היה מפ"ם,
ושאלתי אותו, למה מפ"ם? הוא אמר לי, בן, אני פועל, אני מצביע על מפלגת הפועלים. ככה הכל היה תמים והכל היה ברור לגמרי. אז הוא הצביע מפ"ם. כשהגענו לתל אביב, אף אחד לא שאל מי זה מי ומי זה מה וכמה כסף. כולם היו דירות, 2.5, 3 חדרים. למי שהייתה בכלל מכונית, אז הייתה איזו קופסה קטנה כזאת, דופין, סימקה, כל מיני מכוניות כאלה. הלכנו, לא היה בגדים מחוץ לארץ יותר מדי ולא זה, מי שהצליח מהדודה מאמריקה לקבל ג'ינס, זה היה הרבה מאוד, הכל היה פשוט, זה היה יפה. שיחקנו בחוץ כל הזמן, בשדות, תקופה מאוד יפה. למדתי בבית ספר בר כוכבא, שזה היום זה ברחוב הנריאטה סולד, מאחורי בית חולים איכילוב, זה בית ספר עממי שלי. כמה חוויות מבית ספר עממי שזכורות לך? שמע, רק בדיעבד הבנתי גם הרבה אנשים שלמדתי איתם שזה הבן של וזה הבן של, אני לא אציין יותר מדי, כולל הפוליטיקאים הכי בכירים שלנו, כולל אנשי כלכלה וזה, אבל באמת הכל היה פשוט. הייתי תקופה מסוימת בצופים, לא יותר מדי, אז היה פיתוי מאוד גדול, היה צופים וחברה סלונית, אני זוכר שהיה בזה נעליים עם שפיץ או חולצה אדומה, כל מיני דברים כאלה של... אבל זה היה יפה באמת, בטח שאתה מסתכל מהפרספקטיבה של היום, אז זה היה מקסים, באמת תקופה שרק להתגעגע אליה. בטוח שגם אז קיטרו, אבל גם מתוך העיניים של הילדות שלנו וגם מהילדות של מדינת ישראל, אני זוכר את תערוכת העשור למדינת ישראל, אני זוכר את המצעדים שהיו, אנחנו ביום העצמאות היינו תולים את התמונות של ראשי המדינה ושל הרמטכ"לים וכל הזה על המרפסות שלנו, את כל הייתה באמת אהבה ותמימות למדינה, המון אכפתיות, גם בין האנשים, בין השכנים, בין החברים, הבתים היו פתוחים. זה היה עולם אחר, אבל היינו מדינה, צריך לזכור, סדר גודל של 2 מיליון תושבים, אז אני מדבר איתך תחילת שנות ה-60, אני לא יודע אפילו היינו 2 מיליון תושבים, ובאמת כל אחד הכיר את כל אחד. אני סיימתי את הבית ספר עממי, לא הייתי תלמיד מצטיין, הייתי רחוק מזה, אבל רציתי, אולי אבא שלי רצה, שאני אלך לפנימייה הצבאית. הלכתי לריאלי לפני זה, בר מצווה. רגע, אולי באמת שכחתי קטע. בר מצווה יש לי דווקא סיפור. אבא שלי נשלח ללמוד ולהביא את הפטונים הראשונים בשנת 65 למדינת ישראל. בשנת 65 להביא את הפטונים לישראל. אני רוצה לדעת, הוא היה שריונר או שזה היה עיסוק אזרחי שלו? זה עיסוק אזרחי, הוא היה אזרח עובד צה"ל, הייתה לו דרגת ייצוגי שהוא היה נוסע לחוץ לארץ, אבל כעיקרון הוא היה אזרח עובד צה"ל, הוא היה מנהל המפעל להרכבת הטנקים, שזה אחד מהמפעלים במש"א, שמה. אבל זה המפעל העיקרי שאליו מתקבצים כל האופטיקה והתותחים וכל הדברים האלה שהיו שם מסביב. ובאמת הוא ליווה, הוא פתח את זה, והוא לא סתם הוא קיבל פרס באמת מפעל חיים. יש לי בבית חוברת שלמה של כל הפגישות שלו עם כל ראשי המדינה ועם ספיר ובן גוריון, עבר את כל הדרך באמת של השריון של הצבא. בשנת 65 הוא יצא בראש משלחת שנסע לאברדין, זה בית ספר לשריון בארצות הברית ליד פילדלפיה, והוא נסע ל9 חודשים ללימודים שם, יחד עם קבוצה שלמה של אנשים מתוך המפעל או מתוך, לא משנה, ממדינת ישראל. אז לא היו נוסעים וחוזרים. הוא יצא בטיסה, שלום, לא נתראה בעוד 9 חודשים. פשוט נסע. ובדיוק על אותה תקופה נפלה גם הבר מצווה שלי, מה לעשות? על אותה תקופה שהוא לא היה.
אז התלבטו מה עושים, לא עושים בר מצווה, לא עושים כיוון שבאמת היינו משפחה מאוד לא דתית, די פתחנו וינקר לצד השני, אז זה פחות היה משמעותי, אבל בכל זאת כל החברים, יש בר מצווה וכל... אז בחופש הגדול, אני יליד אוגוסט, אז בחופש הגדול נסעתי לצפת, לסבא בצפת, שהוא היה מסורתי, ספרדי מסורתי עם כל מה שקשור בזה, גם לא אדם דתי, אבל בהחלט מסורתי מאוד. היה מניח תפילין, היה הולך לבית כנסת של הארי, הוא היה מהוותיקי צפת, מה שנקרא, מדורי דורות, וכולם הכירו אותו. אז הוא לקח אותי לבית הכנסת הארי שם, והוא קנה לי תפילין, כזאת השקית עם התפילין והטלית והכל, ובאתי לבית הכנסת, ובאותה שבת הוא הניח לי תפילין, כי לא למדתי ולא שרתי ולא עליתי לתורה ולא עשיתי את כל הטקסים, אבל זאת הייתה פחות או יותר הבר מצווה שלי. זה לא היה חריג לך בבית ספר? לא, זאת אומרת, אני לא זוכר שהיה לי כאב בטן מזה. כשאבא שלי חזר, עשו אירוע בבית אצלנו, כאילו לחברים שלי עשו איזשהו אירוע מסיבת בר מצווה, כדי שאני אקבל את המתנות של הבר מצווה, שזה ספר עם הקדשה או משהו כזה. וזה הכל. אני לא עשיתי בר מצווה במובן המקובל של המילה, לא מרגיש מאוד שזה חסר לי, אני חי עם זה בשלום. אבא שלי באותו יום של הבר מצווה, או באותו תקופה של הבר מצווה, כתב לי מכתב שלם, ששמור אצלי עד היום, שהוא כותב לי איך ביום של הבר מצווה, בבית ספר לשריון שם למדו אנשים מלאומים שונים. אז היחסים עם ארצות הברית, אולי הם דומים למה שמתפתח היום, אבל לא היו באותה רמה של אינטימיות כמו שהתפתחו בשנים שלאחר מכן. אז למדו יחד עם הירדנים ועם הלובים ועם כמובן מאוד ארצות בעולם, אבל אני מדבר כרגע על ארצות ערב שהיו בעצם, לא היה לנו הסכמי שלום איתם, ודווקא הם התחברו כי הם למדו יחד 9 חודשים באותו בית ספר, למדו על אותם טנקים, ודווקא הם הפתו את אבא שלי ועשו חגיגה ביום הבר מצווה שלי, חגגו לו את הבר מצווה שלי, וזה היה מקסים, והוא כתב לי מכתב שלם שהוא תיאר לי מה קרה שם ואיזה הפתעה עשו לו הסעודים והירדנים וכו' וכו'. בסוגריים נוספים, אחר כך במלחמת 6 הימים, כשאנחנו לקחנו טנקי שלל פטונים ירדנים, הוא לקח בעצם את הפטונים של החבר'ה שהוא למד איתם על הפטונים בזה, הוא לקח אותם שלל לזה. כל הטנקים האלה הגיעו אליו למפעל כדי שהוא יסב אותם. כמו שאמרתי, אבא שלי רצה הלכתי לריאלי בחיפה, רגע, אל תתלהב, הלכתי לריאלי בחיפה, לפנימיה הצבאית, היה כמה ימי התנסות כאלה. אני לא זוכר, לדעתי זה עוד בחופש או בשלהי החופש, לפני תחילת שנת הלימודים. לא המשכתי שם, זה לאכזבתו של אבי, וחזרתי חזרה, היו קצת בעיות עם מקומות, בתי ספר, עניינים וזה, למרות שהיה לי סקר והייתה לי, כמו שאמרתי, הציונים שלי לא היו מצטיינים, הלכתי לגימנסיה שלווה, ושם בעצם למדתי את כל 4 השנים שלי, בדיעבד, שנים מהיפות ביותר שהיו לי. היה בית ספר מקסים, שנוהל, אתה מכיר אותו, נוהל על ידי זוג פסיכולוגים עם אוריינטציה פרוידיאנית, גרמנית. משפחת וילנסקי, ושתפיסת העולם שלהם החינוכית לא הייתה מקובלת על משרד החינוך דאז, ולכן הם פתחו בית ספר פרטי, אגב שהיה עם בגרות אינטרנית רגילה, לא אקסטרנית, אבל הם אספו מורים, שילמו להם יותר, והם אספו חבורה של מורים מופלאים שם, שבאמת העבירו לנו 4 שנים מקסימות,
בבית ספר הזה למדו הרבה מגדולי המדינה בדיעבד לפניי ואחריי, אבל זה לא משנה, זה היה בית ספר פרטי, היה צריך לשלם כסף אז, זה לא כמו היום חינוך חינם, היה צריך לשלם כסף, וההורים שלי התאמצו ולא היה פשוט, אבל שילמו את זה. אני זוכר היה חיסכון לגחלת, קראו לזה, לחינוך תיכון, אז היה להם חלק מהכסף משם שהם חסכו. גמרתי את התיכון, היה לי תקופה... גילוי נאות, עודד ואני מכירים מהתיכון, כן. למדנו ביחד. בית ספר תיכון בעצם גיליתי את הבגרות שלי, לא את הילד שהגעתי לשם, והתאהבתי יותר בחיים של התל אביבי, צפון תל אביבי, מסיבות, דיסקוטקים אז היו, העולם שלי היה מאוד מאוד קליל. תרחיב קצת על הנערות, אני קורא לזה הנערות. תנועת נוער, היית? הייתי בצופים בבית ספר עממי, בתיכון כבר לא הייתי בצופים, אפילו לא קראו לזה חברה, זה כבר די, שלום, צופים זה היה של הילדים, אני כבר לא הייתי שם. לא שלא היו לי חברים שהיו בצופים, אבל אני ממש לא הרגשתי שייך לשם. אבל מאוד אהבתי את החיים האלה, במיוחד בנות ומסיבות וריקודים וכל... היינו בסך הכל דור מורד, אני לא בטוח, הצעירים כל פעם חושבים שהם מורדים בדור שלפניהם. אנחנו שברנו הרבה מאוד מוסכמות. בעצם בכל תחום, אם זה בשיער שהיום אפשר לראות, ואם זה במוזיקה, ואם זה בביגוד שלנו, ואם זה בצורת חיים שלנו, בתפיסת העולם שלנו, כולל בתקופה שלנו, שהיא הייתה אחרי מלחמת ששת הימים, שרק התחיל ככה הניצנים הראשונים של השמאל בארץ ושל הוויכוח, כן ארץ ישראל השלמה או לא ארץ ישראל השלמה, או שתי מדינות, או כן מדינה פלסטינית או לא מדינה פלסטינית, בעצם התחיל השמאל, היה אז מצפן ומקי וכל מיני כאלה תנועות איזוטריות. נדבר איתך על שנת 68, 69, מלחמת ההתשה, שכל בוקר היינו קמים עם בשורות קשות מאוד בחדשות. אנחנו היינו שביעיסטים, שמיניסטים, כבר הבנו מה קורה וכבר התחלנו לגבש דעה, והעולם שלנו התחיל להיות מנותב לכיוונים גם פוליטיים. אז כמו שאמרתי, מרדנו בכל, אבל בין היתר גם בקטע הפוליטי. אז הייתה גולדה מאיר, ראשת ממשלה, ויצא המכתב השמיניסטים לגולדה, מי שמכיר, בתיכון חדש, יצא כל מיני, הניפו את נס המרד בקיצור. לא משנה שכשהגענו להתגייס לצבא, מצאנו את עצמנו כולנו אחד אחרי השני, הולכים לחילות הכי קרביים ומתנדבים לכל משימה שרק ביקשו מאיתנו. היינו ילדים טובים, אבל לא בעיני הדור שלפנינו. בעיני הדור שלפנינו היינו דור של ילדי הפרחים, דור של המוזיקה. זה גם בעולם, זה וודסטוק. כן, אנחנו כמובן פאזה אחד אחרי העולם, זה ישראל בכל זאת, ועוד התקשורת לא הייתה כמו היום, זה לא אונליין, ראית מה קורה בעולם, זה לוקח שנה, שנתיים עד שהדברים מגיעים, אבל בהחלט התקופה של התיכון שלנו, זה הייתה תקופת הפרחים של הארץ, להבדיל מארצות הברית, ששם זה התחיל ב-62, 63, חיפושיות, עניינים. אנחנו פה בארץ זה התחיל קצת יותר מאוחר, 64, 65, 66, אבל אלה השנים שבאמת המוזיקה וכל צורות הבילוי וצורות התקשורת והדעות הפוליטיות והמרד של הצעירים והשיער עד הכתפיים הבגדים עם המיני והמכנסי סנטרופז הייתה לנו אופנה, היה לנו עולמות אחרים משלנו, ואמרו, מה אלה, זה נוער, זה בררה, הרי אמרו עלינו. תור האספרסו, אם אני לא טועה. מי זה אמר? זה הגשש החיוור, זה נוער, זה בררה.
אז הנוער הבררה הזה הלך ובסוף התגייס ותרם למדינה לא פחות מאחרים. אנחנו רואים את זה דור אחרי דור, אבל אנחנו נתמקד כרגע בדור שלנו. אבל באמת אלו שנים מקסימות, השנים של התיכון, זה שנים של פריחה ברמה האישית. שוב, תלמיד, לא הייתי תלמיד מצטיין אף פעם, אבל איכשהו בסוף נגררתי ועשיתי, וכמובן עשיתי תעודת בגרות וכל הדברים האלה, אבל לא הייתי מצטיין, זה לא הדברים שאני גאה בהם. סיימתי את התיכון, סיימתי את הבגרות, והתקופה היו לי איזה 3-4 חודשים עד הגיוס שהיה ב10 בנובמבר, וגם ביליתי בתקופה הזאת כמובן מאוד. בחלק הראשון של החופש הזה הייתי עוזר מציל במלון שרתון בתל אביב. אני עשיתי שם חיים משוגעים, אבל בהמשך, וזה יותר מעניין, הלכתי לעבוד אצל אבא שלי במפעל, ואז התוודעתי פעם ראשונה מקרוב. אני חייב לציין שכל השנים שלי, מהיום שנולדתי, אבא שלי היה לוקח אותי, והייתי כמובן נוסע על הטנקים ויוצא לניסויים, וניסויי ירי בחוף הים, וניסויי אווירות, וניסויי צליחה ומים, וכל הדברים האלה. עברתי את כל הדברים האלה מגיל שאני זוכר את עצמי, ועד השלב הזה, כי מאוד אהבנו, כמובן זה היה נורא מעניין לבוא לליין של הבנייה של הטנקים, זה היה איזשהו ליין כזה ארוך של יושבים בו עשרות טנקים שבונים אותם ממצב של כלום עד למצב של טנק מושלם. והלכתי לעבוד במפעל, אבא שלי שם אותי בקטע של האופטיקה, התקנת האופטיקה בתוך הטנק. זאת אומרת, המטווח והפריפלסקופ וכל הטלסקופים וכל הדברים האלה. ועבדתי שם סדר גודל של חודשיים או משהו כזה, וכמובן שהתאהבתי בפטון הזה, בטנק הזה, פתאום הכרתי אותו מקרוב. אבל זה הקדמה לגיוס שלי. התגייסתי, כמו שאמרתי, בנובמבר, הלכנו לטירונות ברפיח. זאת אומרת שרצית להגיע לשריון. סליחה, הלכתי לבקו"ם, בבקו"ם הציעו לי המון דברים, כי אמרו לי, תשמע, יש לך דפ"ר, קב"ח, זה, אתה יכול לעשות זה, סייר את זה. אני פטונים, לא מעניין אותי, לא שריון, לא טנקים, פטונים, זה מה שאני רוצה. שיגעתי אותם שם. בסוף הגעתי לשריון, עקבו אותי שם בבקו"ם איזה 3 שבועות או 2-3 שבועות, אני לא זוכר, אבל אני זוכר איזו תקופה, והגעתי לטירונות ברפיח. 3 חודשים טירונות ברפיח, כולם עשו את זה בזמנו, טירונות חיר בעצם בזה, ומגיע יום הסיום של הטירונות. אני רוצה קצת סיפורים מהטירונות. עשינו את אותה טירונות ביחד, אז בוא תזכיר לי קצת. מה זה? תשמע, האמת היא, אם אני אחפור בזה אני אזכר, אבל בסיכומו של דבר, שוב, גם פה היינו דור ביניים. המדריכים שלנו היו חבר'ה מחרמש, אבל חרמש של פעם, של הזחלמים ההם, של הזחלמים של פעם. והם היו די ברדים. אנחנו מגיעים מחזור נובמבר. כאילו זה נחשב בצבא למחזור המתוחכם של הגיוס. והם רק חיפשו איך להתעלל בנו, כי הייתה הזדמנות לפרוק את כל התסכולים שלהם. אז הטירונות, זה היה הקטע. אני הגעתי לצבא עם שיא המוטיבציה, הייתי בטוח שאני הולך לקורס קצינים, שאני זה וצבא וזה. סיימתי את 3 חודשים האלה, אמרתי לאבא שלי, אני נותן את חובתי 3 שנים, לא חותם דקה בצבא הזה, אני לא מוכן לחתום. אני אתן את כל מה שצריך 3 שנים, לא חותם. עצבן אותי, הרגיז אותי, הצורה של ההתעללות,
אבל אז היה מותר לעשות הכל, לא היו חוקים, לא היו כללים, יכולים להעיר אותנו באמצע הלילה, לעשות לוויה לסיגריה, לבדל של סיגריה, לעשות, היו התעללות בנו, ממש התעללו בנו. אבל כנראה זה חלק מהיום בדיעבד, אתה מסתכל על זה אחרת, אבל זה לא תרם למוטיבציה שלי. הגיע יום סיום הטירונות, וההורים שלי מגיעים לטקס סיום. ובבוקר עושים לנו מסדר, החיילים מחולקים לפי לאיזה חטיבה אתה הולך ולאיזה מקצוע אתה הולך. אז היו כאלה שהלכו לכל מיני מנהלות, ובדרך כלל זה כאלה שהיו מיועדים מראש לכל מיני מנהלות, והיו כאלה שהיו מיועדים לחרמש, שזה היה, קיבלו הסטאג של חטיבה 7, כי שם עשו את האימון של החרמש, והיו כאלה שהיו מיועדים לטנקים, ואז קיבלו, במחזור שלנו קיבלו את חטיבה 14, אם אני זוכר נכון, לטנקים. ואני מקבל את זה, נותנים לי חטיבה 7, כאילו חרמש. אני אומר, מה פתאום? אבל אני טנקים. אומרים לי, תשמע, עכשיו קיבלנו M113, זה זלדות, זה משהו חדש, אנחנו צריכים לשכלל את החרמש, אנחנו מחפשים חבר'ה טובים, בונים, עושים וזה וזה. אני, עולמי חרב עליי, לא רוצה חרמש, לא רוצה זלדות, לא מעניין אותי, לא רוצה טנקים, פטונים, זה מה שמעניין אותי. בקיצור, ההורים שלי הגיעו. באתי לאבא שלי, אמרת לו, אבא, אני לא מבקש לך שום פרוטקציה, אני לא רוצה להיות בחרמש הזה. אני לא יודע מה הוא עשה. היה שעה בערך עד הטקס, אבל לטקס כבר עליתי עם תג חטיבה של הזה. החליפו לי את התג. באמת אני לא יודע עד היום, הוא בטח סיפר לי, אני לא זוכר אפילו מה, אבל קיבלתי את התג של השריון, ואכן ירדתי לא ירדתי, הלכתי לבית ספר לשריון ללמוד מקצועות. ואני נבחרתי כנהג טנק, ללכת לנטר. עשיתי מקצועות נטר. שוב, תקופה שהדבר היחיד שכיף בה זה שפתאום אתה פוגש את הטנק. אבל גם לא פוגש אותו ממש, יותר שבכיתות לימוד, ויותר קצת משחק עם הטנק, אבל לא יותר מדי חי את השטח של הטנק. את הנטר, את המקצועות עשינו בבית ספר לשריון, בג'וליס, ולאחר מכן הלכנו לצמ"פ, חילקו אותנו לגדודים, היו כאלה שהלכו, לפני המקצועות אז חילקו לצנטוריונים ופטונים, אז אני הלכתי לפטונים, כי זה מה שרציתי, פטונים. טוב שלא שלחו אותך לשוטים, לצנטוריונים. כן. אז הלכתי לפטונים, והלכנו לצמ"פ, אני צובתי לגדוד 52, חטיבה 14, בעצם לכל אורך הדרך עד סיום השירות שלי נקשר גורלי לגדוד 52. אחר כך הוא עבר מחטיבה 14 ל-401, אבל זה כבר נספר בהמשך. את הצמ"פ עשינו ברפידים. פעם ראשונה בעצם שירדתי לסיני כחייל, לפני זה כאזרח, שוב, אבא שלי אחרי 6 ימים נסע אותנו בכל הנסיעות שלו. זאת הייתה תקופה קשה, צמ"פ זה לא תקופה קלה. אתה באמת לומד להיות טנקיסט, אתה לומד את הצד האפור של הטנקיסט, את הצד השחור של הטנקיסט, אבל גם אתה לומד להתחבר לחיה הזאת. ובאמת זאת הייתה אהבה מאוד מאוד גדולה שלי, הטנקים. נכון שהיום אתה מסתכל אחורה קצת בנוסטלגיה, אבל הטנק זה הופך לאיזשהו משהו, כשאתה מתחבר אליו, זה הופך לאיזה חבר, בת זוג, משהו שאתה יכול לדבר איתו, מה שאתה יכול ללטף אותו, במיוחד שאתה מגיע למצבים קיצוניים של מלחמה או דברים כאלה, אבל
זה נוצר איזושהי סימביוזה שמאוד מחברת, אותי לפחות מאוד חיברה ליצור הזה. לא היה לך איזה משבר בין הטנק של משה, של צריפין, לבין הטנק של חולות סיני? לא, לא. הטנק של משה הוא כמובן יושב במעבדה והוא נקי ומסודר וזה, והטנק של חולות סיני אתה מבוסס בבוץ או בחול או בפודרה, ואתה צריך לא רק זה אלא לתחזק ולנקות ולקרצף כל הזמן, אבל הטנק הוא טנק. התכוונתי לשאול אם לא קיללת את הרגע בחולות של רפידים. קיללתי המון רגעים, אי אפשר שלא לקלל, אבל אתה יודע, הרבה דברים אנחנו מסתכלים בראייה לאחור, בדיעבד. היה לי שירות מעניין מאוד, היה לי שירות מאתגר מאוד. אני אהבתי את הרגעים האלה שאני יותר מאוחר, שאני כבר הייתי מפקד טנק, לעמוד בצריח, לדהור, לראות את האנשים, את הטנקים מסביב, אפילו את האבק שהם מרימים, את העוצמה שלהם כשהם יורים, אהבתי את זה, אהבתי את הטנקים. לא יודע, אולי ינקתי את זה מהבית בגלל אבא שלי, אבל עקרונית מאוד אהבתי את כמובן שצריך להזכיר שזו תקופה של אחרי חשופים בצריח. חשופים בצריח זה כבר כמה שנים קודם, וגם עוד דבר, אנחנו התגייסנו מיד אחרי מלחמת ההתשה. וזה די היה, אנחנו שירתנו עם אותם חיילים שהיו בהתשה, אז לשמוע מהם כל הזמן את הסיפורים, אנחנו היינו ככה ועשינו ככה ועברנו ככה, ואתה פתאום אומר, אתה כבר מת שיקרה לך גם איזשהו משהו, אתה עוד לא מבין כמה זה נורא והיום, אבל שוב, זה היה קשה מאוד, העצמה במיוחד, זו תקופה לא קלה, המפקדים שלנו היו, זה לא משנה, זה כל סמל, היה נשוא להערצה, באמת אנשים שהם כולם סיפרו את הסיפורי מלחמת ההתשה, ואנשים שמאוד הערכנו אותם ונתנו להם את הקרדיט שלהם כחיילים צעירים. אני יכול לזכור אחד או שניים מתוכם שממש לקחתי מהם, אפילו שהם היו חיילים צעירים בסך הכל שנה, שנתיים מעליי, לקחתי מהם דברים לחיים, בטח לחיים הצבאיים. אני לא זוכר שמות זה, אבל היו כמה חבר'ה. אני רק יכול לומר ככה, המג"ד שלי ב-52 באותה תקופה היה רן שריג, שהיה בן אדם מאוד מאוד ידוע ומוכר, גם האח שלו, אבל שנהרג אחר כך ביום כיפור, יוסף שריג, וגם הכרתי את האח הצעיר שלו, אבל זה לא משנה. צחקי שריג. צחקי, בדיוק. הוא היה אישיות בפני עצמה, והמפקד פלוגה שלי היה מיקי שחר, שמי שמכיר אותו זה מיקי סווט, ממשפחת סווט, שהוא גם כן היה נשוא להערצה, הסמך מפה שהיה נחום גת, שגם כן היה אחר כך, בקיצור, זה היו חבר'ה שהם כולם היו שורשיים, אנשים ללמוד מהם, לשאת אליהם עיניים. אני אחר כך עם מיקי, הכרתי אותו בשנים שלאחר מכן, כי הייתי מקורב למשפחה שלו, אבל זה כבר סיפורים של אחרי הצבא, אבל הוא בהחלט היה בשבילנו דמות להערכה. תקופה לא קלה, אבל בהחלט תקופה שלקחתי ממנה הרבה מאוד. כשסיימנו את הצמ"פ, שוב, אני נהג טנק, הייתי נהג, אני מעיד על עצמי, אבל הייתי נהג מעולה, וזה נשמע נהג, מה זה נהג? זה לא נהג ריו, זה באיזשהו מקום נהג טנק. אני בדיעבד, אחרי שכבר הייתי בכל מיני תפקידים בשריון, אני יכול לומר שדרך העבודה כנהג טנק, אתה מכיר את הטנק הכי טוב, אחר כך גם בהמשך. כי אחר כך, כשאתה הולך ללמוד מפקד טנק וזה, אתה לומד את הצריח מצוין, ואתה חי את הצריח. אבל אין לך את ההזדמנות ללמוד, כאילו לחיות
חלק, את ה-back of the house של הטנק, זה לא, הפרונט שלו זה התותחים והכוונות וכל החלק של המנוע ושל הזחלים והחלק המלוכלך שמאחורה, זה חלק שלא יוצא לך יותר מדי להתעסק איתו כשאתה אחר כך מפקד טנק. שוב, לא מעבר לצריך. אז דווקא כנהג טנק אני הרגשתי שאני לומד את הטנק מלמטה, והייתי נהג טוב, הייתי פשוט נהג טוב. ירדנו אחרי, היינו כבר 9 חודשים בצבא, ואז ירדנו פעם ראשונה לתעלה. ירדנו, אז קראו לזה תאוז ותיקן, אחרי זה קראו לזה נוצה, תאוז נוצה, זה בגזרה המרכזית של הגזרה הדרומית. היינו שם 3 חודשים, הכרנו את התעלה, היינו עושים את כל התרגולות, הסיורים בקו התעלה. אנחנו בהפסקת האש בתעלה. אנחנו בהפסקת אש. תאר לי קצת את השגרה. רגוע, סטלבט אמיתי, פשוט סטלבט. שום דבר שאני יכול, שום סיפורי גבורה, שום דבר. הרבה הרפתקאות, הרבה שטח, הרבה מאוד בשטח, אבל הרבה שגרה של סיורים, של פטרולים, של חבירה עם המעוזים, תרגולים של חבירות עם המעוזים, הרבה מנהלות. אתה רחוק מכל אדם. היינו יוצאים פעם ב5, 6, 7 לפעמים שבועות, לשבוע ימים. הנסיעה הייתה יום שלם, האוטובוס היה מגיע, לוקח, היית מגיע בערב, חוזר. בקיצור, זו הייתה נסיעה ממש של איזה 10-12 שעות, כי בדרך עוד עוצרים ומורידים פה ומורידים שם, בכל מיני מעוזים ותחנות. לא היית רואה אזרח במשך כל התקופה הזאת, שלא יצאת הביתה, היית רואה רק חול וחול, נעליים צבאיות וחיילים. זה מה שראית. טיילנו לא מעט באזור, היינו צועקים לחיילים המצריים, היינו כל מיני דברים כאלה, אבל עקרונית, שום סיפורי גבורה אין לי על התקופה הזאת. שומרים על שגרה, והשגרה הזאת היא שגרה מאוד מטעה. אחר כך אכלנו אותה בגלל השגרה הזאת, אבל שגרה מאוד מטעה. באותו שלב, מי שהיה מי זה היה אז? היינו באוגדה 252, זו הייתה האוגדה של סיני. זהו, ככה סיימתי את השנה הראשונה שלי בצבא. אחרי שנה נשלחתי לקורס מפקדי טנקים, שוב ג'וליס, קורס מפקדי טנקים, ופה מתחיל השירות הקצת יותר עקום שלי. כי הלכתי לקורס מפקדי טנקים, אז המחזור שלי עשה, אני חושב שהיינו באותו מחזור, המחזור שלי עשה קורס ארוך במיוחד, מכיוון שאז היה פעם ראשונה תרגיל הגדול בסיני, עשו תרגיל אוגדתי פעם ראשונה בסיני, בכלל, בישראל עשו תרגיל אוגדתי, ורצו שבית ספר לשריון גם ישתתף בתרגיל הזה, אז העריכו לנו אחרי הקורס את התקופה של התרגיל הזה, כך שהקורס במקום 3 חודשים היה צריך להיות 4 חודשים. סיימנו את החלק של ג'וליס, ירדנו לחלק של השדה בשבטה, היינו באימון צוות, היינו צריכים לעשות אימון צוות, מחלקה פלוגה, ואחר כך את התרגיל האוגדתי. איפשהו לקראת סיום החלק הצוותי, אימון צוות, קוראים לי איזשהו ערב למ"פ ומפקד הפלוגה בקורס מת"קים, אומרים לי, תשמע, חסרים מפקדי טנקים בתעלת סואץ, ואנחנו צריכים להוריד כמה חבר'ה באמצע הקורס. עכשיו, באיזשהו שלב בקורס, היינו צריכים לעבור מבדקי קצונה לפני הקורס, ובאיזשהו שלב כבר התחילו ללחוץ, מה דעתך, לחתום, לעשות, ללכת לקורס וזה. אני אמרתי, אני לא הולך, לא חותם.
וזה התגלגל לכל מיני שיחות עד לרמת מפקד הקורס, זה היה ציפורי אז. מפקד בית ספר. מפקד הבית ספר, כן. שממש זה היה לא נעים, כי כמעט חוץ מאשר בוגד קראו לי בכל שם, שבגלל שלא רציתי בשום אופן ללכת לקורס קצינים. אבל אז קראו לי, כמו שאמרתי, למפקד הפלוגה, אמרו לי חסרים זה, אנחנו מחר מגיע לפה מפקד בית ספר ומפקד הקורס, ואנחנו צריכים 6 אנשים, אנחנו עושים מבחנים לקבוצה של אנשים, אתה אחד מהם. מחר אתה הולך לעשות מסלול רינגו, תבחר לך איזה צוות שאתה רוצה, נהג, תותחן, טען, איתם אתה הולך לעשות עכשיו כמפקד טנק את המסלול. לא ידעתי מה זה, מי זה. בקיצור, למחרת בחרתי כמובן את החבר'ה שהכי שמחתי עליהם. יצא מסלול רינגו, היה לי מסלול הכי טוב, אני חושב שמאז ועד אז לא עשיתי מסלול כזה טוב כמו שעשיתי באותו יום. הם ישבו על איזה מגדל, ואנחנו רצנו בשטח והתקילו איתי עם כל מיני דברים בשטח, כל פגע זה היה בפנים, תיקון, מטרה, תיקון, זה, צוות בזוק האש, הכל היה $1,000,000. בערב אומרים לי, תעלה על א', עליתי על א', ותרחץ, תעלה על א', באתי למפקד, ללשכה של המפקד שמה, היינו 6 חבר'ה שבחרו מתוך הזה, מגיע המפקד של הקורס, תוקע לנו דרגות סמל, גם סיימת את הקורס, שלום על ישראל, שאלו אותנו מי רוצה, היינו צריכים לרד 2 לכל גדוד בתעלה, לתא חטיבה 14. אמרתי, אני 52, כי זה מה שהכרתי, אני רוצה 52, אמרו לי, יאללה, 52, לקחו אותי ועוד בחור אחד, גדעון תורן, ושלחו אותנו לגדוד, למחרת בבוקר, אני לא זוכר, אולי זה היה סוף שבוע, נסענו ישר לתעלה, ואז הגענו זה נקרא, זה מעוז טקסטיל, בקיצור ציידר, זה השם החדש של המקום הזה, בדרום הגזרה הדרומית בתעלה, ונהייתי מתק, ככה מהרגע להרגע, בלי לגמור את הקורס, באמצע הקורס. באמת יצא לי להיות מפקד טנק יותר מאשר, כאילו בסדיר, יותר מאשר הממוצע של אנשים אחרים שעשו את כל המסלולים, את כל המסלול כמו שצריך. וכבר אחרי המחזור הראשון, אחרי הקו הראשון עוד לא העברתי צמ"פ, כי באתי באמצע הקו, עוד לא הספקתי להיות עם הפלוגה שנבנתה לצורך הצמ"פ. אבל מיד אחרי זה כבר התחלנו לעשות את 3 חודשים קו, 3 חודשים עורף. והיינו אז באותה תקופה, גדוד 52 היה עושה את העורף שלו בבירת מדה, ואת הקו שלו בגזרה הדרומית של תעלת סואץ. כשאתה אומר עורף, למה הכוונה? עורף זה בירת מדה, כן, אימונים. ככה היו עושים, 3 חודשים אימונים בעורף, שזה היו 3 מקומות, מחנה הגידי שמה, מחנה, כאילו טסה שמה, לא זה, מחנה, איך זה היה? היה את הגידי, את בירת מדה ואת רפידים. גדוד 52 היה עושה את העורף שלו בבירת מדה. אז היינו עושים 3 חודשים בבירת מדה ו3 חודשים בגזרה הדרומית של תעלת סואץ. החטיבה התאומה שלנו, שהייתה חטיבה 401, הייתה מתחלפת איתנו. 3 חודשים אנחנו, הם מתחלפים אחד עם השני, כשהגדוד התאום שלנו, מ-401 היה גדוד 46. גדוד 46, גדוד 52, הם מתחלפים ביניהם כל 3 חודשים. ובעצם ככה העברתי את כל השירות הסדיר שלי. 3 חודשים קו, 3 חודשים עורף, כשהעברתי צמ"פים לחיילים חדשים. צמ"פים זה היה די עונש, כי במקום ככה, אמנם אימונים בעורף וזה, אבל
קצת אתה הופך להיות חייל מחדש. אתה הופך להיות חייל מחדש, אתה צריך להיות מדריך, עוד פעם, שלב הרגשת מסוים. שחסר לך משהו שלא גמרת את הקורס? את קורס מת"קים או לא רק זה, הייתי, ואני מעיד על עצמי, אני יודע, אני בדרך כלל לא נוהג לעשות את זה, הייתי מת"ק מעולה, מצטיין, ונחשבתי גם לכזה. לא, אני, בכל הזדמנות שהיה חסר קצין, מ"מ וזה, אני הייתי זה שמחליף, נכנס לתפקיד הזה. בשלב מסוים עברתי להיות רס"פ לאיזה כמה חודשים, כי כבר נמאס לי מהסיפור של הטנקים. עשיתי בקיצור, עברתי את השנתיים האלה פחות או יותר בקו עורף, הדרכות, קצת רס"פ וכו'. עכשיו תשמע, זו תקופה שבה בעצם החיבור לאנשים הוא אדיר. אתה חי עם האנשים, זה יותר ממשפחה שלך. אתה מתחבר אליהם, כי אתה מגיע מעט מאוד הביתה. אתה מנותק כמעט מכל דבר אחר. אתה ישן, בטח כשאתה בקו, ישנים בתוך הכוכים, במעוזים, בתעוזים, ישנים מתחת לאדמה, במיטות קומותיים כאלה, מתחת לאדמה. אתה באמת אחד בתוך השני, 24/7. אתה שומע את השיחות טלפון שלו, כשיש בכלל קו טלפון, להשיג קו טלפון זה תמיד סיפור. אתה יודע מה אמא שלו ומה אחותו ומתי הוא שמח, מתי הוא עצוב, אתה חי את החיים של כל אחד מהאנשים. ומן ההכרח שאתה באמת הופך לאיזה יחידה כל כך מחוברת, שברגע מבחן אתה מבין את המשמעות של זה, המחויבות שלך זה מחויבות בעצם אינסופית, היא מחויבות של 100%. אתה לא יכול לפשל ליד האנשים האלה. אתה לא יכול להביא to deliver yourself לתוך הסיטואציה. אתה חייב. זה בכלל בלי מחשבה, זה קורה אוטומטית, כי זאת המשפחה שלך. בעצם השגרה הזאת של קו עורף הביאה אותי לגלוש אל סוף השירות שלי. והגענו לקראת סוף השירות שלי, ואני ביקשתי, הלכתי ונרשמתי לטכניון ללמוד הנדסת תעשייה וניהול. והלימודים היו אמורים להתחיל באוקטובר. ביקשתי חודש חופשת שחרור. היה כזה דבר, מי שלומד וזה, היה אפשר לבקש, קיבלתי חודש חופשת שחרור, קרי להשתחרר במקום ב9 בנובמבר, ב9 לאוקטובר. מכיוון שאנחנו היינו אמורים להגיע, לעבור מהקו לעורף ב7 לאוקטובר, היינו אמורים להתחלף עם גדוד, עם חטיבה 401 בקו העורף. אז בעצם מצאתי את עצמי כבר מזוכה על פחות או יותר כל הציוד שלי, חוץ מהציוד חירום, כאילו נשק, חגור, משקפת וכו'. מתוך כוונה שביום ראשון, שבת היה יום כיפור, יום ראשון אנחנו עושים את העלייה לגים המובילים, מתחלפים עם 401, יום שני מזדכה שם מארגן את הפלוגה, יום שלישי מזדכה הולך הביתה. ככה נשארתי עם רק ציוד ההכרחי, כשאיפשהו בראש השנה הודיעו לנו על כוננות בגלל שהצבא המצרי עושה איזשהו תרגיל, ואנחנו עושים כוננות מתוך חשש של התקפה עם שחר, קראו לזה. כי התפיסה, הקונספציה, מה שהיום אומרים, הייתה שאם יתקפו אותנו עם אור ראשון. אז לא עשו מלחמות ליליות כל כך, הציוד לא היה כל כך מתוחכם כמו היום, ואני מדבר על שריון כמובן, חי"ר עשה יותר, וזאת הייתה התפיסה שעם אור ראשון יתקפו אותנו, אם הם ירצו לתקוף אותנו, יתקפו עם אור ראשון. אז החל מאיפשהו בראש השנה, התעוררנו, היינו מתעוררים מוקדם בבוקר, זה אומר 3:30-4 לפנות בוקר,
עושים טיפול לפני תנועה על הטנקים, מניעים, בודקים שמן, עושים את הכל, עם אור ראשון עושים תאום כוונות לטנקים, ומסיימים את הפעילות הזאת איפשהו ב5 בבוקר, או 5:30, או 6, יושבים בתאים, ממש, יושבים בתאים, ואם לא קורה שום דבר, ממשיכים את שגרת היום שלנו, הרגילה, פטרולים, מנענים, ציורים וכו' וכו'. אני עברתי את הסיפור הזה, את הזובור הזה, כבר כמה פעמים בשירות שלי, שהם עושים תרגיל, ואנחנו עושים ככה וכו' וכו'. לא התייחסתי לזה, הייתי חייל כבר עם זקן ארוך, ותיק, לא, בסדר, צריך, נעשה את זה. אחרי, ואמרו לנו להשאיר נשק וכל דברים בטנק. ראיתי כעבור 2-3 שמהלחות של הבוקר, זה מתחיל לקבל חלודה, זה הדבר הכי גרוע, נשק כבד ואני צריך לזכות עליו בעוד כמה ימים. אני אשים את זה והכל, אני אשים בבונקר איתי, הכל בסדר. ואז מגיע יום כיפור. מגיע יום כיפור. כבר בערב יום כיפור העלו את רמת הכוננות ואמרו, היו לנו כמה אנשים בחופשה, או יותר נכון נסו להביא טנקים מהצפון, התחילו לקרוא לאנשים לחזור חזרה, אבל עדיין זה... אני שוחחתי בערב יום כיפור לפני זה. בבית שלי, אמא שלי כל השנים צמה ביום כיפור. אנחנו, כל שאר בני הבית, לא צמים. בערב החג צלצלתי הביתה לדבר עם ההורים. ואז אמא שלי, בדמעות עד כמה שאפשר לומר, אומרת לי, תשמע, בן, אתה הולך להשתחרר עכשיו לחיים וכל זה וזה. בשבילי, תצום ביום כיפור הזה. תצום ביום כיפור הזה כדי, זה חשוב לי. ואז אני אומר לה, בקיצור, היה לי קשה לקבל את הבקשה שלה, אבל בסוף הבטחתי לה, שאני מבטיח, אני עומד מאחורי ההבטחות שלי, וצמתי. הבטחתי שאני אצום, ואכן צמתי, וכיוון שהצום קשה לי, אז היינו ערים עד שעה מאוחרת, ואני הייתי בתוך הבונקר, ישנתי בתוך הבונקר, בכוך האחרון בקצה המסדרון, ושם חושך מצרים, אם לא מדליקים את האור, חושך שם. ישנתי באותו כוך יחד עם הרס"פ של הפלוגה, שוב הייתי המתק הכי ותיק, ואמרתי, אל תעירו אותי בבוקר. אל תעירו אותי, אני צם, אל תעירו אותי בבוקר. ואכן המשכתי לישון, כי רציתי להעביר את הצום, קשה לי עם השעות האלה. בשעה 12 בצהריים, או משהו לקראת, מעירים אותי, ואומרים לי, תשמע, מעלים את רמת הכוננות, צריכים לעלות על סרבלים. עכשיו, בעוונותיי, אני הזדקתי גם על הסרבלים שלי. הלכתי לבקש מאיזה חבר שם סרבל, לקחתי ממתק אחר, אריק ניצן, שהיה מתק גור אצלנו במחלקה, הוא היה בחור צעיר, חמוד הזה, שמאוד אהבתי אותו, ולצערי הוא נהרג. ביקשתי ממנו את הסרבל שלו, הוא היה קטנצ'י כזה, אז הסרבל שלו לחץ לי כל המלחמה איפה של סרבל לוחץ, ועליתי על הסרבל, ובאמת באחד בצהריים, או אפילו קצת יותר מאוחר, המ"פ, שזה היה בועז אמיר, קורא לנו להתכנס סביב שולחן החול, היה לנו שוך כזה באמצע החצר של התעוז, לכל המפקדים ולכל החיילים. החיילים, היה בונקר של חיילים ובונקר של מפקדים, יוצאים, ככה התכנסנו, השולחן חול היה באמצע, כדי לתת פקודה,
כי הפקודה הייתה הפקודה שהגיעה בסביבות 1 בצהריים, שיש ידיעה שב6 בערב המצרים יתקפו, וב5 אנחנו צריכים להיות בעמדות שלנו, במעוזים, כל מחלקה לפי החלוקה שלה. והשעה לקראת 2 אנחנו יוצאים ככה מתוך הבונקרים, מתכנסים לתוך השולחן חול הזה, ובעודנו מתכנסים, המיגים מעל הראש שלנו. אבל מה זה מעל הראש שלנו? מעל הראש שלנו, שאתה רואה את הפרצוף של הטייס, ברמה הזאת, שאתה רואה ממש את הפרצוף של הטייס, גובה 0. מישהו נתן צעקה מיגים, כי לא בדיוק ידענו לזהות איזה מטוסים אלה, אבל מישהו שמבין במטוסים צעק מיגים, והמ"פ נתן הוראה מיד לרוץ לטנקים. עכשיו הטנקים היו רחוקים, עומדים באיזשהו משטח שרחוק 200 מטר מאיתנו, משהו כזה, מהבונקר עצמו. אז כולם התחילו לרוץ לשם, אבל אני, בגלל שכל הציוד שלי היה בתוך הבונקר ולא בטנק, אז למח רצי לתוך הבונקר. אבל אני הייתי טנק 3ב', האחרון בשדרה שצריך לצאת, רצי לתוך הבונקר, אני נכנס פנימה, אוסף, היה, אם אתה זוכר, ארונות פח כאלה, לכל האישים כאלה, אני פותח את הארון פח הזה, ואז היה לי חומר, למדתי במשלב בהתכתבות אנגלית, שיפרתי את האנגלית שלי, למדתי בזה, ואמרתי, בטח עכשיו יהיה תקרית ואנחנו נתקע בשטח עכשיו זה, לקחתי את החומר של משלב, בשביל הטכניון, זה, לקחתי אותו בתוך התדל, דחפתי כל מיני דברים, כמובן, משקפת, זה, מצפן, כל מה שצריכים לקחת. אני בא לצאת דרך הפתח השני של התעלה של התעוז, עמד שם בכניסה זחלם קשת. אתה זוכר מה זה היה קשת? זה, כן, זה התצפיתניות של היום. עמד שם זחלם, חטף פגיעה ישירה מהמטוסים, אף לא הבוטקה הזה של הקשת, והזחלם בער, לא יכולתי לצאת, כי הוא היה ממש ליד הכניסה, לא יכולתי לצאת מהבונקר. רצתי את כל הבונקר, באפס נשימה לצד השני, יצאתי מהפתח השני, והתחלתי לרוץ לכיוון הטנקים, שוב, איזה 200 מטר. עכשיו, אני רץ, והמטוסים מגיעים בצלילה מעל הראש שלי, ומתחילים לרסס ואתה רואה את כל החול מתרומם סביבך, וכל פעם שאני שומע את המטוס, אני נשכב על האדמה, אתה בא לך לקבור את עצמך בתוך החול, וכשהוא ממשיך הלאה, אני קם ורץ עוד קצת, והצוות שלי ראה אותי מרחוק, התחיל לנסוע לכיוון שלי כדי לאסוף אותי. נפגעו, שום טנק לא נפגע מההתקפה הזאת, אבל נפגעו כל מיני בניינים מסביב, כלי רכב, ויצאנו לפי תרגולת, כל אחד למעוז שלו. כשפה מתחיל בעצם, כנראה המזל שלי. המחלקה שלי הייתה מיועדת להגיע לבוצר, שבוצר זה היה המעוז הצפוני בגזרה הדרומית, שהיה בגבול בין האגמים, בין האגם המר הקטן והגדול, איפשהו לקראת האגם המר הגדול. והיתרון הגדול היה ששם המצרים עוד לא הגיעו לשם. כל החבר'ה האחרים שהגיעו כבר לקו התעלה, אנחנו היינו רחוקים משהו כמו 8 קילומטר או משהו כזה מקו התעלה. כשהגיעו לקו התעלה, המצרים כבר היו על הרמפות שלנו. התחילו לטווח את הטנקים כבר לקראת שהם הגיעו לתעלה. אנחנו חטפנו התקפת ארטילריה מטורפת, באמת, אי אפשר היה להרים את הראש, אבל המצרים לא היו שם. הגענו עד למעוז והמצרים לא היו שם. במעוז ישבו חבר'ה של החטיבה הירושלמים, מילואימניקים, כולם מילואימניקים היו. הגענו לשם, פרסנו 3 טנקים, כולם פרסנו מסביב, היו לנו עמדות שלנו, ובעצם ראינו, בשלב מסוים התחלנו לראות סירות בתוך האגם.
שוב, זה יתרון גדול, כי אתה יכול לראות אותם מרחוק. האגם, הרוחב שלו הוא לא כמו התעלה, שזה 300 מטר, או לא פחות אפילו, 180 מטר. פה האגם זה, לא יודע, 2 קילומטר, משהו כזה, הרוחב של האגם. אז אתה יכול לראות אותם מרחוק יותר, ויש לך זמן להגיב. ירינו נעצרו הסירות, הפסיק כל הניסיון שם לעבור עם סירות בשלב הזה, אני מדבר איתך. זיהינו בחלק שלקראת החיבור עם התעלה, זיהינו שם החלק הדרומי של האגם, לקראת החיבור עם התעלה, ראינו שם מעבר של חיילים שהם לא, בשלב הראשון ירינו לכיוון שלהם והם לא פנו לכיוון שלנו, הם כאילו ירדו דרומה ולא אלינו צפונה. הארטילריה לא הפסיקה לרגע, הארטילריה הייתה מטורפת, כל המעוז והסביבה שלו תקפה בארטילריה בלי סוף. כל דבר נפגש שם בתוך המעוז. אני זוכר שבשלב מסוים השקם שלהם נפגע והלכנו, כשרצינו יותר מאוחר, רצינו סיגריות, אז ישנתי, אז אספנו קופסאות סיגרות מזה שהתפזרו מהשקם, אבל לא הייתה סיגריה אחת שלא הייתה חתוכה מהרסיסים שלה. קיללנו אותם שם שהם חתכו לנו את כל הסיגריות. ישנו חתיכות כאלה קטנות שהצלחנו לחתוך מתוך הסיגריות. בעצם במצב הזה, קצת יותר מאוחר, אחד הטנקים של הגור, או נפגע או שקרתה שם איזו תקלה בממסרת, כי זה התחיל לעלות אש מהממסרת שלו, והטנק הושבת. והחלטנו, הממ"מ, שזה היה דנינו, ישוע דנינו, ואני לגרור את הטנק הזה לתוך איזושהי מחפורת, כי לא ידענו מה הולך לקרות שם, ואמרנו בינתיים נחביא את הטנק הזה באיזשהו מקום, גררנו אותו כמה מאות מטרים אחורה לתוך איזושהי מחפורת טנקים שהייתה שם, ואמרנו, לא ידענו מה אם אנחנו נצטרך, כמובן היינו מחוברים בקשר ושמענו מה קורה בכל המקומות האחרים, אצלנו זה היה פחות נורא. אנחנו עדיין בשבת, בכיפור? אנחנו בשבת, במעוז בוצר. אתם כבר מבינים באותו רגע, אתה מבין שזה מלחמה או שאתה חושב יום קרב או משהו כזה? אני בשלב זה לא יודע להבין, אני יודע שזה מלחמה, כן, כי אני רואה כבר את הכמויות של חוצים, חלקם זה היה, שוב, רחוק מאיתנו, אנחנו ראינו אותם בעין בלתי מזוינת, אבל רחוק מאיתנו, משהו כמו 3 קילומטר דרומה, אבל כן, כבר הבנו, ראינו את וגם שמענו את הקשר, שוב, כל הקשר הגדודי, אנחנו מחוברים לכל הקשר הפלוגתי, הקשר הגדודי. מה עובר לך בראש? אני זוכר עוד, אתה יודע, היה לנו המון כבוד לטנק. אז אמרנו, אנחנו משאירים פה את הטנק, לימדו אותנו שצריך להשמיד אותו, רימון בצריח, רימון בקנה. ככה לימדו אותנו, כשנוטשים טנק, כדי שהאויב לא יוכל להשתמש בו, זורקים רימון בצריח, להרוס לו את הסלילים, בקנה, להרוס לו את הסלילים, ורימון בצריח. אבל איך אתה יכול לעשות כזה דבר? זה נראה לך נבל ברשות התורה. מה זה? מה, אתה הולך עכשיו להשמיד טנק? נכנסנו פנימה, קודם כל לקחנו את כל התחמושת, כי היינו צריכים את התחמושת, העברנו לטנקים שלנו, ואז החלטנו שאנחנו, היינו כל כך תמימים, החלטנו שאנחנו מבלבל את רשתות הקשר, ולקחנו ושינינו את כל התדרים, שלא יהיה, הרי יש את התדרים הקבועים, הלחצנים, בלבלנו את כל התדרים, שהם לא ידעו את התדרים שלנו, וכמובן לקחנו את כל המפות, ואת כל מה שאפשר היה לקחת ובפנים לקחנו רשת הסוואה והסווינו את הטנק הזה, ורק בדיעבד, דרך אגב, אחרי שנגמרה המלחמה, ואחרי שכבשו את המקום הזה מחדש לקראת סוף המלחמה, כי הוא היה מקום מבודד, ושם כן הצליחו לחזור חזרה לקו המים של האגם,
מצאו את הטנק, אמרנו להם איפה הכבנו את הטנק ומצאו את הטנק, אני כבר לא הייתי שם, הייתי באפריקה, אבל מצאו את הטנק הזה. בלילה, בשעה בסביבות 8, נשארנו 2 טנקים, בסביבות 8 בערב, חברה אלינו מחלקה מגדוד 46, כי חטיבה 401 ירדה לקו. בעצם התוכנית של צה"ל הייתה שאם קורה משהו בתעלה, מצב מלחמה, אז החטיבה שבאותו שלב אחראית על כל תעלת סואץ, שזאת הייתה חטיבה 14, ששלושת הגדודים שלה פזורים בשלושת הגזרות, בעצם נהיית המח"ט של אותה חטיבה, הוא אחראי על הגזרה המרכזית, יחד עם הגדוד שלו שנמצא בגזרה המרכזית. בית ספר לשריון מקבל אחריות על הגזרה הצפונית, שומט גדוד אחד לטובת הגזרה המרכזית לחטיבה 14, למח"ט 14, והיא מקבל את הגדוד של חטיבה 14 שנמצא בגזרה הצפונית, משלים אותו לחטיבה. מפקד 401, חטיבה 401, מקבל אחריות על הגזרה הדרומית עם הגדוד שיושב בגזרה הדרומית של 14 ושומט גדוד אחד לטובת הגזרה המרכזית לחטיבה 14. ובעצם מאז נולד השינוי הזה, מ-73, מהיום הראשון של מלחמת יום כיפור, גדוד 52 עבר מחטיבה 14 לחטיבה 401, עד היום גדוד 52 הוא חלק מחטיבה 401, זה קרה בדיוק באותו יום בלילה. דן שומרון היה מח"ט 401, קיבל פיקוד על הגזרה שם, על הגזרה הדרומית, ואמנון רשף שהיה מח"ט שלנו של 14 קיבל על המרכזית. אז בעצם מאותו רגע אנחנו היינו ת"פ חטיבה 401, ואז קיבלנו מחלקה אחת תגבורת. הגיעה איפשהו ב8-9 בערב, זה היה כזה תחושה של, פתאום יש לך קצת יותר כוח, 5 טנקים. ובעצם בשלב הזה ועד יום שני, אנחנו נשארנו שם, היו ניסיונות כאלה ואחרים להגיע אלינו, אבל לא, בוא נגיד, לא לחמנו לחימה יותר מדי הירואית. הפגזה ארטילרית כמעט ולא פסקה לרגע, אבל היו קטעים מאוד מאוד מסיביים, שפשוט לא יכולת להוציא את הראש. שמעת את הפגזים נתקעים לך, הרסיסים נתקעים לך בצריח, ישבת בפנים ושמעת את הרסיסים נתקעים, אבל לא היה ניסיון לעלות מדרום לצפון, אנחנו ירינו לכיוון הזה, לא היה שום דבר יותר מדי רציני. חוליות קומנדו לא היו אצלכם? לא, לא. כל זה נכון עד יום שני בערב, בלילה. ביום שני בלילה, איפשהו באמצע הלילה, זה היה 12-1-2 בלילה, קיבלנו הודעה מהסמח"ט של 401, שאנחנו עומדים להיות מוקפים, כי סוגרים עלינו מאחור, משני הצדדים, ודורשים מאיתנו מיד להתפנות, לקחת את כל החבר'ה מתוך המעוז, ולהתפנות יחד איתם מהאזור שם. ואכן טנק הלכנו, התקרבנו למעוז, והעלינו את החבר'ה, הם היו כמה עשרות, הם היו 30 או 35 חבר'ה. אתה מדבר על המילואימניקים? המילואימניקים מתוך מעוז בוצר. עלו על הטנקים פיזית, על הטנקים, על ציודם, ואני הייתי הטנק האחרון שלקח את החבר'ה האחרונים, יחד איתי עלה מפקד המעוז, והוא עמד לידי על הצריח, והתחלנו לנסוע לכיוון כוחותינו, שזה בעצם לשבור עד לדרך חתם, ומשם להגיע לכביש חתם, שזה כביש רוחב וזה, רק עוד לפני שהתחלנו לנסוע, שוב הכל אני קצת הקדמתי את המאוחר. באותו לילה התחילה עלינו התקפה מאוד מאוד רצינית.
ובשלב מסוים אנחנו עלינו לעמדות על הרמפות שלנו, היה חושך מצרים, לא ראינו כלום. אני זוכר שיריתי, התחלנו לשמוע קולות בערבית מסביב, צעקות בערבית, וירינו על עיוור לכיוון הקולות. ואני זוכר את הפגז הראשון שהוצאתי, כנראה התותח היה נמוך מדי, והוא שפשף את הרמפה שלפניי, וכל החול עף לי על הראש ככה, ממש שפשף את הזה והעיף את כל החול. ממש לא ראיתי כלום, מתחת לאף לא ראיתי. וירינו לכיוון, ואתה שומע את הקולות מתגברים, ואז קיבלנו את ההודעה בקשר שאנחנו צריכים לסגת משם. אלינו את האנשים, והמפקד של המעוז אומר לי באוזן, מתחיל לעשות מפקד דרכי על האנשים, והוא הולך כאילו חדר במעוז שמה, מתוך הזיכרון שלו, אומר את השמות של האנשים, אומר לי אותם, צועק לי אותם באוזן, כי אני עם הכובע, שזה, צועק לי, ואני בקשר של המחלקה מודיע להם, ואז אני, אצלי, זה על כל 5 הטנקים, על כל טנק היו איזה 6-7 חבר'ה, כל אחד, ואנחנו פתאום מגלים שאחד חסר לנו בשלב הזה. ואז נעצרנו, הכל השתבש, התחילו חיפושים וזה, בסוף הסתבר שאותו חייל בכלל יצא לחופשה או משהו כזה, בקיצור לא היה, סתם נלחצנו. אנחנו נוסעים, יוצאים מכביש התעלה למזרחה, עולים על כביש לכיוון כביש חתם, ממש לא רחוק מאיתנו, אנחנו נוסעים על הכביש ופתאום רואים סביבנו, אנחנו ממש נכנסים לתוך מערך ענק של טנקים שאנחנו הבנו מיד שזה טנקים, שזה אויב. ראינו BRDM'ים, ממש הכל סביבנו, אנחנו על הכביש והם עומדים בחניון משני צידי הכביש, שעה 2 לפנות בוקר, משהו כזה. ואנחנו עם החיילים עלינו ועם הכל. אנחנו נוסעים בתווך, זה היה ממש אירוע מפחיד. אנחנו נוסעים בתווך, הם סביבנו, הם חושבים שאנחנו מצרים. הם לא יורים עלינו. ואנחנו סותמים ועוברים, זה היה 5 דקות של פחד, חבל על הזמן. עברנו אותם. איפשהו עם אור ראשון, הגענו לציר חתם שמה, ושם זה פתאום, זה כבר כאילו היה החלק שבו היו כל המנהלות, וכל מדינת ישראל הייתה שם לאורך הכביש הזה. אנחנו אחרי 3 ימים שחורים, עייפים כמובן, עם החיילים על הטנקים שלנו, מכל המסעיות שם מסביב, של תנובה, של זה, של ההוא, הכל היה מגויס כזה, זורקים עלינו כל מיני דברים, כל מיני ממתקים וכל מיני לא יודע מה. וכמובן אתה רואה לצד הדרך הרבה מאוד טנקים פגועים שהביאו אותם לתיקון, והכי גרוע, האלונקות עם הנעליים שמצבצות מהסמיכות, שמעלים אותם על מסעיות, זה פשוט היה, זה מראה, אחד המראות הכי קשים שאני זוכר ככה מהמלחמה. מה שקרה איפשהו בדרך, ניתה לי איזושהי תקלה בממסרת, גם אצלי בטנק, והתחיל לעלות שם עשן שחור. המשכתי לנסוע, אבל והגענו לאיזושהי נקודה שבה התחילו לחלק אותנו, את הטנקים שנשארו, וביקשו והודיעו לי שאני צריך לנסוע עם הטנק למיתלה על מנת לתקן את הטנק שלי. עכשיו, לי בצוות היו 3 אנשי צוות שהיו אקס-סמ"פניקים שהיו איתנו, שירדו חיילים צעירים. השארתי את הצוות שלי, חוץ מהנהג,
השארתי את שני אנשי הצוות שם לטובת כלים אחרים. המשכתי רק עם הנהג לכיוון המיתלה, על זחלים, והגעתי בבוקר למיתלה עם הטנק. אנשי החימוש התנפלו על הטנק להחליף שם מנוע ותמסורות. ובינתיים אנשים הסתכלו עליי כאילו ירדתי מהירח, כי משום מה היה נדמה שאנחנו פשוט נעלמנו, כי בגלל שהיינו מנותקים במשך היומיים האלה, נשאר הגדוד נלחם דרומה אלינו ואנחנו היינו במעוז שמה, משום מה בשלישות, משהו בתכתובת, לא הופענו בכל הרישומים. הייתה קבלת פנים, היה מאוד נחמד, היינו שם כמה שעות עד שתקנו את הטנק, ואני זוכר שהיו לי כל מיני אמונות תפלות שאני לא רוצה שיקחו חלקים מטנקים פגועים שנהרגו בהם אנשים, היו שם מלא טנקים, מלא אמונות תפלות פתאום התחילו, מה שאתה רק רוצה, אמרתי לך שהייתי מדבר עם הטנק, שם אתה מדבר עם הטנק. זה היה פשוט מדהים, הקטע הזה, החיבור הזה לזה שהוא שומר עליך ואתה שומר עליו, ממש הרגשתי את החיבור הזה. כן, כמובן שניצלתי את השהייה שלי במיתלה, את השעות האלה, להרים טלפון הביתה. אנחנו מדברים על יום שלישי, 8 באוקטובר, 9, כמה זה יום שלישי בקיצור? 9 לחודש. 9 לחודש, כן. אני מתקשר הביתה, אמא שלי מרימה את הטלפון, שומעת את הקול שלי, מאבד את ההכרה, ככה במקום, וכמובן היה מאוד מרגש. והייתי צריך מכל אנשי צוות, שם האנשים הגיעו לשם אנשי צוות בלי טנקים שנפגעו, וטנקים בלי אנשי צוות, ועשו כל הזמן שידוכים. אז שידחו לי 2 אנשי צוות חדשים, שהיו אנשי צוות ותיקים יותר, אחד מהם אפילו הספיק להיות איש צוות שלי בגלגול קודם בגדוד, עודד גינסבורסקי, זיכרונו לברכה, והוא היה תותחן, והטען קשר היה בחור דתי עם כיפה, יחיאל. עלינו עם, שניהם עלו על הטנק, התארגנו והודיעו לי שאני יורד עם הטנק לפגוש את הגדוד שנמצא איפשהו מזרחית לנוצה, לתעוז נוצה, ושם נמצא הגדוד, עמנואל סקל, שזה היה המג"ד שלי, והגדוד. נסעתי לבד, ירדתי על הציר המיתלה לשם, נסענו על הכביש כמובן, עד לנקודה הזאת, כבר יצרנו קשר ואני בא, אני רואה את גדוד 52 המפואר, 5 טנקים עומדים שם, 5 טנקים עם המג"ד נמצאים שם. בעצם חלק גדול מהגדוד כבר לא היה קיים, כמובן שחלקים אחרים פשוט עדיין נלחמו כל אחד באיזה גזרה, באזור אחר, במיוחד הפלוגה שלי שהייתה פלוגה ג' עם בועז זמיר, שהם עדיין היו באזור הצפוני של הגזרה הדרומית, ומי שנשאר מתוכם המשיך להילחם שם באזור. צירפו אותי לפלוגה אחרת מתוך הגדוד, והפלוגה הזאת, זאת הייתה פלוגה ב' שהמ"פ שלה חנוך סנדרוב נהרג, ואבי גור היה סמ"פ שם, והביאו במקום חנוך שנהרג דני בנדל, הוא היה כבר מילואימניק, רב סרן, שבא מהבית, נכנס לתפקיד של המ"פ שם, נראה לנו כמו אבא כזה, בטח הוא היה בן 30 ואנחנו היינו זה, אבל לא משנה. ובעצם הודיעו לי שמאותו רגע אני מפקד מחלקה, כן,
ואכן מאותו שלב ועד סיום המלחמה שימשתי כמפקד מחלקה, בעצם גם אחרי. בשלב הזה המלחמה נכנסה לאיזה שלב יותר סטטי, שהיינו יוצאים בבוקר, לפנות בוקר, עם אור ראשון, לעמדות מול האויב שתפסנו, ובערב, בלילה, נסוגים איזשהו תא שטח אחורה, ועושים שם חניון לילה. חניוני לילה האלה היו מותקפים, לרוב היו מותקפים במהלך הלילה, ואז היינו צריכים לשנות מקום, אבל בגדול, עבודה, עבדנו במלחמה. בבוקר הולכים לעבודה, בערב חוזרים מהעבודה. עכשיו, מכיוון שהיינו מפוזרים בכל מיני מקומות, בערב חוזרים, כל אחד מספר את הסיפורים שלו, פה נלחמנו שם, הם עלו עלינו כאן, פה ירינו, פה פגענו, פה לא פגענו, אבל יחסית זאת פתאום הפכה לאיזושהי מלחמת חפירות קצת. זה נמשך איזה 5 ימים או סדר גודל כזה. עלינו על קרת מורה, היינו צריכים לכבוש את זה היה הר שולט שם באזור, ואחר כך קיבלנו, שזה היה לא פשוט לעלות לשם, ואחר כך במסגרת זה שכל פעם שלחו אותנו אחורה בערב, המצרים בלילה תפסו את ההר הזה, ואז למחרת בבוקר באנו לעלות עליו והוא כבר היה תפוס, ואז היה צריך להילחם עליו, וצריך לכבוש אותו עוד פעם ועוד פעם לסגת, והיו הרבה שטויות גם שקיבלו שם של החלטות. נכון, אני הייתי פיון, אז אני לא יודע לבקר יותר מדי, אבל בדיעבד מתוך מה ששמעתי, הקטע הזה שכל יום לפנות את מה שלקחת ביום הקודם, לא היה בזה יותר מדי חוכמה, אבל אלה היו ההוראות שהתקבלו, עד למשהו בסביבות 15 לחודש או משהו כזה, שאז בעצם שני הגדודים מתוך החטיבה, מתוך 401, שני הגדודים שאנחנו הצטרפנו אליהם, עלו לכיוון ציר עכביש, להצליחה, וחצו את התעלה באיזשהו שלב, לא יודע, לא זוכר להגיד בדיוק תאריכים, אני לא ממש עקבתי, אבל משהו בסביבות ה-17-18 לחודש או משהו כזה, חצו את התעלה לכיוון פאיד, ומשם ירדו למטה, דרומה, ואנחנו נשארנו בעצם מול הארמיה השלישית, עד לשלב שהגיע, שוב, עברנו שם כל יום, היה סיפור בפני עצמו, עברנו מערבים, עברנו התקלויות כאלה ואחרות, הם כנראה עלו לנו על רשת הקשר באיזשהו שלב מסוים, עשינו כל מיני ביומי אויב כדי להטעות אותם, לעלות אבק ולמשוך את האש שלהם לצד אחד ואז לבוא מהצד השני. אין לי יותר מדי סיפורי גבורה לספר, מעבר לכל מיני התקלויות מקומיות שהיו בשלב הזה. אני דווקא רוצה לחזור איתך לרגע שממנים אותך לממם. מה אתה מרגיש פתאום? אתה מרגיש שזו אחריות יותר גדולה? פתאום יש לך שניים היו לך? שני גורים היו לך? נסה לחזור איתי לרגע הזאת, מה עובר לך בראש? אתה פתאום מנסה לחשוב מה אני צריך לעשות כשאני ממם? תראה, האמת היא שכמו שסיפרתי קודם, אני שימשתי הרבה פעמים כממם כשהיה חסר קצין, בגלל שהייתי המפקד הוותיק, המתק הוותיק, אז לא פעם הייתי בתפקיד הזה. אבל פה זה אחריות במלחמה. כן, הייתי אבל בתוך מסגרת, כל הזמן הייתי בתוך מסגרת של פלוגה, אז עקרונית הייתי אחראי על 2 הטנקים האלה, על 3 הטנקים האלה, אבל עדיין בתוך המסגרת הגדולה.
היו לי משימות קטנות, עצמאיות, אבל לא משהו יוצא דופן, לא שלחו אותי עכשיו בצורה מנותקת לגמרי. מאוחר יותר, אני אגיע לזה, מצאתי את עצמי לבד במשך תקופה כמ"מ שאחראי על מוצב, על הרבה יותר מאשר מחלקת טנקים, אבל אני אגיע לזה עוד מעט, באפריקה כבר בצד השני של התעלה. איפשהו לקראת הפסקת האש הראשונה ב-20, שוב התאריכים, 22, אז ב-21 לחודש צירפו גם את הגדוד שלנו לחציית התעלה. החצייה העיקרית נדמה לי הייתה ב-18 או 17 או משהו כזה. חצינו, גם כן עלינו על זחלים לציר עכביש, מציר עכביש חצינו על גשר הגלילים, ולא גשר הגלילים, על הדוברות. זה היה סוריאליסטי, אני לא אשכח את זה, זה היה מראה סוריאליסטי. הפלוגה שלי הובילה את הטור של הגדוד, ואני הייתי מ"מ אחד אחרי המ"פ, וזה היה ממש אור אחרון כזה, השמש שקעה, נסענו מערבה מול השמש, ובמים היו סירות של ההנדסה וזה, ושמרו שם, היה שם איזה טנק שנפל למים, שככה חצי הציץ החצר, כל החצר של האזור לא סימפטי במיוחד. היה לנו ארטילריה, טפטוף של ארטילריה, לא אותה ארטילריה שהייתה בשלבים מוקדמים יותר. חצינו איפשהו ליד מעבר המים המתוקים, איזה כלב עמד על הכביש, והיינו טור של איזה 30, לא יודע, 20 וכמה טנקים. הכלב עמד על הכביש, לא זז. המ"פ עצר את הטנק, ירד מהטנק, אני לא זוכר אם הוא ירד או ביקש ממישהו לרדת, להזיז את הכלב הזה, וזה כל כך אהבתי את זה, והיה לי כל כך נגע בי הקטע הזה. אמרתי, וואלה, אחרי כל מה שעברנו פה, אנושיות. אני, שוב, מתוך התמקדות בקטע שלי, אני קצת דילגתי על זה אני לא צריך לספר לך שטנקיסט כל הזמן יושב עם הקשר, עם כובע הקשר על האוזניים. זה לא משנה אם אתה נהג של טנק או מפקד של טנק או מ"מ, אתה שומע את כל המערכה מסביב. הרבה פעמים זה רק הפלוגה והרבה פעמים זה גם מעבר לזה. ואחד הדברים הקשים ביותר שהיו לי במלחמה זה לשמוע את רשת הקשר, במיוחד ביומיים שלושה הראשונים, שהמעוזים והתעוזים שנכנסו אליהם המצרים עם לאוויורים ועם אנשים שידרו את המוות שלהם בשידור ישיר, וזה היה ממש לתוך האוזניים, כשמדברים על טראומה זה בדיוק שידור ישיר של הטראומה לתוך האוזניים שלך. כשאתה שומע עוד יותר, כשאתה שומע את החברים שלך מתחננים לעזרה וצועקים לעזרה ואף אחד לא יכול להושיע אותם, ומשדרים את המוות שלהם בשידור ישיר, אשכרה משדרים בשידור ישיר את המוות שלהם, עד שהם דוממים פתאום. זה משהו שלא עוזב אותך, ולזה אני יכול לספח את החברים שלנו, במיוחד במזח, שהיו שם הרבה מאוד טנקיסטים, ואחרים היה באחד המקומות גם, אבל במזח זה היו שם קבוצה גדולה של טנקיסטים, היו שם בפנים איזה 4-5 טנקים בפנים. לשמוע אותם משדרים את הקריאות עזרה שלהם ואחר כך את הנפילה שלהם בשבי, את כל המשא ומתן, זה הכל היה פתוח ברשת הגדודית, כי עד רמת שר הביטחון
אדון שר הביטחון שנתן להם את ההנחיה בעצם ליפול בשבי, הרשת הייתה פתוחה וכולנו היינו שם, מחוברים לזה. רשת הקשר זה אחד הדברים שלקחתי מהמלחמה הזאת, מאוד מאוד, האינטנסיביות שלה, הצעקות מכל עבר. אתה צריך תמיד לסנן בפנים את מה שייך אליך ומה לא שייך אליך. השידור הזה של האנשים שצועקים לעזרה ואתה חסר אונים ביכולת שלך לעזור להם. זה אחד הדברים המשמעותיים ככה שאני זוכר. אני חוזר לקטע של חציית התעלה, שבאמת היה בזה הרבה מאוד רגש בלראות שלא איבדנו שום דבר עדיין מתוך האנושיות שלנו. אנחנו באותו לילה הגענו לאיזשהו בסיס טילים מצרי עזוב והתמקמנו שם. בבוקר התעוררנו בבסיס שהיו מלא גופות מסביב וכמובן את כל השאריות של המצרים שם מההספקה שלהם ועד לגופות שלהם. ואני אני זוכר שבאותו יום אני פשוט הסתובבתי ואמרתי איפה הבקו"ם? אני צריך להיות בבקו"ם. זה היה סוריאליסטי. בעצם אנחנו נכנסנו לתוך הפסקת האש כשהגענו, אנחנו ישבנו בקילומטר ה-101 ואנחנו ישבנו לאורך הקו הזה של הקילומטר ה-101, קראו לזה פרחים. זה לא מעוזים, זה היה פרחים. כל פרח כזה ישבה מחלקת טנקים, מחלקת חרמש, אז הגיעו ג'יפי טאו, ג'יפים עם טילי טאו, הגיעו מארצות הברית, הטילים הגיעו מארצות הברית, מרגמות 81 מילימטר, ממש כוח, ואני המפקד, מפקד של הפרח. ומה שקרה בלילות, הנדסה הייתה יורדת למקש את כל השטח בינינו ובין המצרים. והמצרים היו צולפים בהם, ובמשך, היו להם לא מעט נפגעים, כולל המ"פ שלהם שחטף, זה היה נורא והיום, היה ממש בפרונט שלנו כדור 0.5 ממש בין העיניים. אלה היו לילות קשים. היינו עולים בלילה או לקראת לילה, עם חושך ראשון, היינו עולים לעמדות שהם היו, ממש לפנינו היה על תיל ממעיד, היו מוקשים קופצים כאלה, מוקשי תאורה קופצים כאלה. ואנחנו היינו עולים עם הטנקים, לתפוס עמדות 3 הטנקים על הגבעות האלה ולתצפת לצד של המצרים שם. ובאמצע הלילה היו עולים שם, לא יודע, תנים, אני לא יודע, שהסתובבו כל מיני חיות, היו נתקלים בתיל המעמיד הזה, ומול העיניים שלך היה מתפוצץ לך כזה, זה התקפי לב ממש, התקפי לב. והירי של המצרים, זה היה חודש נוראי, שפתאום אתה סופר את ההרוגים באחד אחד, זה לא המסות שהיו בימים הראשונים, ואתה בקושי מצליח לזכור אותם, את הפרצופים, זה היה ממש הרבה יותר ככה נכנס ללב, מפחיד. באחד הימים, בשעות היום, היינו יורדים לעמדות אחוריות, ויושבים שם, פשוט מעבירים את היום. לא, אסור היה להרים את הראש, כי היו צלפים כל הזמן. באחד הימים מגיע קומנדקר לשטח, אני מדבר את חשוב, באזור ה-101 שם, מגיע קומנדקר מהשטח, אני רואה יורד מהקומנדקר הזה, אחד עם כובע פלדה, כזה מתנדנד כזה זה, שואל עליי.
תכלס, אבא שלי מגיע לשם. זה היה רגע מאוד מרגש שהוא בא לבקר אותי שם באפריקה. הסתבר שהוא גם לא עבר את זה קל, כל הטנקים הפגועים היו מגיעים אליו, והוא היה עולה על כל טנק לחפש איזה משהו שקשור אליי, אם לראות את זה, כאילו הם לא שמעו ממני. ואז קיבלנו איזה מתנה מהוועד למען החייל, איזה שהם תיקים, שלכולם היו את התיקים האלה, אבל באחד הטנקים הוא ראה תיק כזה, שהוא זכר שהוא ראה את זה אצלי, אז הוא כבר, כמובן, הוא ראה שחור בעיניים. אבל זו הייתה גם כן חוויה די מרגשת. ומשהו כמו 3 שבועות אחרי הפסקת האש, המג"ד עמנואל סקל קורא לי באחד הערבים, לא, אני מתבלבל בדברים, המ"פ קורא לי, בועז אמיר קורא לי ואומר לי, תשמע, החליטו להעניק לך דרגות קצונה. מחר בבוקר יש טקס במטה החטיבה, אצל דן שומרון, ואתה הולך לקבל דרגות. נותנים לוקחים? כן. באתי לשם, מחרת בבוקר, לא היו מדעי א', לא שום דבר, היינו בשטח. דן שומרון, דיבר מה שדיבר, אמר מה שאמר, לחץ ידיים, תקע לי דרגות על הכתפיים, וכמו שנהייתי מתק בלי זה, כך נהייתי קצין בלי כלום. וזהו, והפכתי למ"מ רשמי. היינו באפריקה משהו כמו חצי שנה, סדר גודל, אני מדבר איתך נגיד עד, לא זוכר, פברואר, מרץ, פחות מחצי שנה, 4 חודשים. כל הזמן באפריקה? כן, ואז עד שצה"ל נסוג מאפריקה. ואז הודיע לי המג"ד, קרא לי המג"ד, יצאתי לחופשה. אמר לי, כשאתה חוזר מהחופשה, תביא איתך בקבוק וויסקי. עכשיו, זה לא היום שאני יודע מה זה וויסקי ומה זה ואני יודע לשתות והכל. אז בקושי שתינו יין פטישים. בקיצור, באתי לאבא שלי, אמרתי לו בקבוק וויסקי, המג"ד אמר לי מה זה, הוא מוציא לי black and white, אני זוכר את זה כמו עכשיו, היה וויסקי כזה, הייתי קח את זה. עכשיו, פגישה עם המג"ד זה רק אחרי 1 בלילה בערך, זה תמיד באמצע הלילה. אני בא אליו, הוא אומר לי, תשמע, אתה הולך עכשיו לעשות קקש. שולח אותך לעשות קקש, אבל אני רוצה שתחתום. לחתום, אני לא רציתי לחתום אז את החצי שנה בזמנו, אבל החיים הביאו אותי להיות עוד חצי שנה, 3.5 שנים בצבא. אז אתה רוצה שאני אחתום עוד? ואז הוא כמובן סיפר לי, עמנואל סקל אדם מאוד מאוד מיוחד, היום הוא דוקטור, הוא גיאולוג במקצועו, הוא כתב הרבה ספרים על המלחמה, מי שמכיר וקרא, אבל הוא חזר לצבא, בזמנו היו את האריות שחזרו במלחמת ההתשה לשרת בצבא, אחרי שהוא השתחרר ואחרי שהוא כבר היה בעל תואר שני כגיאולוג, הוא חזר לצבא כדי לתת, ומאז הוא נשאר והגיע עד לדרגת אלוף בסוף. צריך לשכנע אותי שצריך לתת וכולי. אני אמרתי לו, תשמע, אני אתן למדינה כל מה שאני יכול כאזרח. לחתום אני לא אחתום. אבל היה בינינו ערב שתמיד הוא נצור בליבי מאוד, לא גמרנו את הבקבוק, אבל שתינו קצת. באמת הלכתי לעשות את הקקש הזה, עשו אותו ברפידים. לקחו, שוב, היו הרבה מאוד הרוגים מקרב המפקדים, גם הקצינים וגם המת"קים, אז עשו כל מיני קורסים מזורזים.
אני הגעתי לקק"ש עם דרגות על הכתפיים. הגיעו מילואימניקים, הגיעו סדירים ותיקים וכו' וכו', ועשינו קק"ש במשך חודש וחצי ברפידים. ומי שהיה מפקד הקורס זה היה האלוף פלד, אז הוא לא היה אלוף, הוא היה מח"ט לדעתי. וזאת הייתה תקופה גם כן מאוד מוזרה. זה היה אחרי המלחמה, עם כל הטראומות של המלחמה, עם הרבה מאוד כעס, גם על הקצונה הבכירה, גם על הפוליטיקאים. תקופה שאולי במידה מסוימת דומה לתקופה של היום, של הרבה בלבול. אבל אנשים באו בשביל לתת, והקורס הזה אולי היה קורס רגיל. הוא היה יותר מזורז, אבל הוא גם לא היה לאנשים שהם רק מתחילים. זה אנשים שכבר, לא רק שהיו טנקיסטים כבר שנים, אלא גם עברו את המלחמה הזאת. וגם אם לא עברו אותה כממם, כמוני, כמו שיצא לי, לא תרגלו את עצמם כמממים, אבל עשו את זה יותר מקוצר. אני רק יכול לספר שבדיעבד, במילואים, אחרי שהשתחררתי, בשנה הראשונה אחרי שהשתחררתי, הלכתי לעשות בה"ד 1. גם מקוצר של חודש וחצי, שעשו אותו לחבר'ה האלה, במילואים. כך שכמו שאמרתי, עשיתי צבא מאוד מבולגן. אני חושב שאני היחיד שקודם קיבל דרגה, אחר כך עשה קק"ש ואחר כך עשה בה"ד 1. הכי הפוך שאפשר לעשות את הדברים. אז זה הסיפור שלי. מיד אחרי שסיימתי את הקק"ש חזרתי לגדוד והלכנו להקים יחידת מילואים. ברס סודר ישבנו, הקמנו גדוד מילואים. ובגדוד מילואים הזה, אני חושב שגם אתה היית שם איזה פרק, אני לא זוכר כבר, לא משנה. הקמנו את הגדוד מילואים הזה, שבעצם הייתי בו במילואים עד גיל 42. שאז עברתי, עדיין נשארתי באותה אוגדה, אבל עברתי לממדה, זה נספר אחר כך. והשתחררתי בסוף אפריל, תחילת מאי 74. ובעצם את חצי שנה שלא רציתי לתת בהתחלה, נתתי אותה בדיעבד, כך או אחרת, ופלוס עוד 25 שנות מילואים. אחרי זה, אחרי השחרור הייתה תקופה מאוד מאוד מבולבלת. הלכנו, כמה חברים מהצבא, הלכנו למכינה, כי נתנו מכינות אז הלכנו למכינה. והראש שלנו לא היה בלימודים בכלל. היינו מתכנסים כל יום, אבל כל יום, מאיפשהו בשעות הערב המוקדמות ועד הבוקר, ומדברים על המלחמה. כל הזמן מדברים על המלחמה. איפה היית? אני תקפתי פה, אני חיפיתי משם, איפה הייתם שם, מה הייתם שם. היינו, במיוחד הרביעייה הגרעינית הזאת, של ירון, שוורץ, אודי נדיבי, אהוד מונק ואנוכי. שניים מתוכנו היו בשבי במזח, ושנינו האחרים, וכל הזמן דיברנו רק על... לא הסכמנו להכניס נשים לתוך הסיפור הזה, לא כלום, רק חיינו את המלחמה. הלכנו ללמוד, 3 מתוכנו הלכנו ללמוד, והלכתי למדעי החברה. אבל הראש שלי לא היה בלימודים. ואז החלטנו 3 מתוכנו שאנחנו נוסעים, אז לא היה נהוג לעשות טיול אחרי צבא. אבל לקחנו את עצמנו ונסענו לארצות הברית, לקרוס קאנטרי, לכמה חודשים טובים. קנינו רכב והקפנו את כל ארצות הברית. אני לא אספר את כל הסיפור, אבל זה היה טיול תרפויטי. עם הרבה מאוד, שוב, הרבה מאוד שיח, הרבה מאוד הוצאת קישקה. אבל זה איכשהו, אחרי הטיול הזה,
בעצם הצלחנו לחזור לעצמנו, או קצת לאפס את עצמנו, וחזרנו ללימודים. אני סיימתי תואר ראשון בשנת 75 נדמה לי, משהו כזה, לא, יותר מאוחר, 77 אולי. בסוציולוגיה, אנתרופולוגיה ולימודי עבודה. וחשבתי ללכת ללמוד תואר שני בתחום של, אהבתי מאוד את העולם של משאבי אנוש, אז קראו לזה ניהול כוח אדם, לא הייתה אותה מילה הזאת משאבי אנוש, ורציתי ללכת לתחום הזה. חיפשתי עבודה בתחום הזה, דרך איזושהי חברה, התגלגלתי להיות, אף אחד לא ייקח פישר בן 25 להיות מנהל כוח אדם, אבל במדינה של אז, של 3 מיליון, בכל זאת עשו כבוד למי שגמר את האוניברסיטה, ולקחו אותי לבית מלון להיות מנהל כוח אדם במלון קיסר אז שנפתח באילת, ונתנו לי תנאים טובים, חדר במלון, טיסות וכולי. הייתי רווק, היה נורא נחמד, על הכיפק, רק שלא ממש ראיתי בזה איזשהו עתיד. אחרי תקופה קצרה שמעתי שמוציאים איזשהו מכרז למנכ"ל, קראו לזה אז מזכיר, לא משנה, מנכ"ל התאחדות המלונות בתל אביב רבתי, זה כל גוש דן. הלכתי על זה, קיבלתי את התפקיד. בגיל 25 נהייתי מנכ"ל התאחדות המלונות בתל אביב רבתי, ובמקביל נרשמתי לתואר שני באוניברסיטה בלימודי עבודה. הייתי 5 שנים בהתאחדות המלונות, נסעתי הרבה בעולם, ירידים, תערוכות, קידום של האזור. חייתי את כל העולם של המלונאות, אבל מבחוץ. זאת אומרת, לא הייתי מלונאי, הייתי פקיד של המלונאים. הייתה התאחדות, הייתה עדיין קיימת, התאחדות המלונות בישראל, ותל אביב החליטה שרוצה משהו שייצג רק את העניינים שלה, של האזור הזה. היו הרבה דברים מוניציפליים, היו הרבה דברים מול המדינה, מול ועדת הכספים, מול כל מיני, וישבתי על המשבצת הזאת. זה היה שלב מאוד מעניין, מפתח, אבל מתאים לתקופה ההיא ולא יותר מזה. כשסיימתי את הלימודים, בעצם הוסמכתי כיועץ ארגוני. לא כל כך ידוע אז איך לאכול בכלל את התפקיד הזה, ומה זה ומי זה. הציעו לי מרצים שלי לבוא ולעשות איזשהו סטאז' אצלם בחברה, זאת הייתה חברה מאוד מובילה אז, והלכתי לעשות סטאז' במקביל לעבודה שלי, ואז הבנתי שאני מאוד אוהב את המלונאות, לא בא לי לעזוב את זה. קראתי לזה עבודה חגיגית, הייתי קם בבוקר, לימדו אותי לקשור עניבה, אז לא ידעתי לקשור עניבה בהתחלה, כשהייתי מתיר את העניבה, זה כאילו נקרא עניבה, לא ידעתי לקשור אותה חזרה, אבל כל המלונאים הגדולים אז היו לו, בהתחלה כשהייתי בהתאחדות המלונות, היו לוקחים אותי על תקן של הילד, בין 25 למשלחות של משרדי תיירות ברחבי העולם, אז זה היה פדרמן, וזה היה שיף, וזה היה כל מיני כאלה שכבר אינם בחיים, והתאהבתי בעולם הזה של המלונאות. ואחרי 5 שנים כפקיד, רציתי להיכנס לתוך העולם של המלונאות, ולא ללכת לפסיכולוגיה הארגונית. ודרך חבר שהציע לי להיכנס לרשת שלהם, וללמוד את המלונאות מבפנים, נכנסתי לתוך עולם המלונאות. אז היה צריך רישיון במשרד התיירות כדי להיות מנהל מלון. אז הלכתי לטכניון ללמוד ניהול בתי מלון, למדתי בטכניון והתמניתי למנהל מלון. וניהלתי, הייתי מלון בזל, ברשת מלונות, זה קראו לזה אז, זה היום אטלס. עבדתי ברשת הזאת גם במשך סדר גודל של 5-6 שנים, סדר גודל, עד שרשת בזל נמכרה, ואז בעצם זה היה תחנה לקבל החלטות מה אני עושה בהמשך. זה היה אחרי מלחמת לבנון, שלום הגליל,
וראיתי איך התיירות בארץ לא יציבה, נופלת, כמה עם חברים, עם חבר נוסף שהציע לי להיכנס שותף ברשת מסעדות שגם השקיע אחר כך בים המלח. כן, אני נכנס... מי זה? מה זה? יורם לרנר, דודי רמתי, אני לא יודע אם אתה מכיר את כל האנשים. בקיצור, אז נכנסתי כשותף יחד איתם, ועבדתי במסגרת הזאת, כולל ההקמה של הפרויקט קנינו אדמה בים המלח, הבנייה בים המלח וכו', במשך כמה שנים. וסליחה, לא סיפרתי שבמקביל, איפשהו בשלב של התאחדות המלונות, התחתנתי בעוונותיי. התחתנתי עם מרים, שהיא, כשהתחתנו, היא הייתה כבר אימא לילד, ילד צעיר, אז היא כבר הייתה, הילד היה בן 5, איתי, 5-6, צעירה ממני, התחתנה בגיל מאוד צעיר ונפרדה מבעלה, ונולדה לנו הבת הראשונה שלנו, עדי, ומאוחר יותר נולדה ליאור, הבת השנייה שלנו, ואיפשהו בתחילת שנות ה-90, או איפשהו, איתי כבר היה חייל, והוא בשלב מסוים בחר לשים קץ לחייו, ואנחנו עברנו משבר מאוד גדול במשפחה, ואני גם מתוך דברים שקרו בעסק, במשפחה, בעסק ובמשפחה, ויכול להיות שזה השפיע על זה כן או לא. אני גם חטפתי התקף לב מאוד מאוד קשה, בגיל מאוד צעיר, הייתי בן 42-3. שכבתי 3 שבועות בטיפול נמרץ, ככה בין החיים והמוות, ואז החלטתי שאני חוזר להיות שכיר, אני לא רוצה להיות עצמאי יותר. המשכתי להיות שותף, אבל הלכתי להיות שכיר, והתחלתי לעבוד באסותא. הייתי אחראי על עולם מסוים של הדימות באסותא, לא קראו לזה בהתחלה, החברה שאני עבדתי בה הייתה רמת מרפא, אחר כך היא התאחדה עם אסותא, וכעבור זמן קצר הפכתי למנהל האדמיניסטרטיבי של רשת אסותא. הייתי בהנהלה הבכירה של הרשת, זו הנהלה מצומצמת של 5 אנשים, הייתה עבודה מרתקת במשך 11 שנה, 10.5 שנים, משהו כזה, עבדתי ברשת הזאת. שוב, גם הקמה של מוסדות, בתי חולים חדשים, מרפאות, מכונים, התגלה לי עולם מדהים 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 של טכנולוגיה רפואית, של רפואה באופן כללי, של כוח אדם בעולם הרפואה, של כל הכלכלה הרפואית. עולם שמגלגל הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד ידע, הרבה מאוד עניין, ומתפתח בקצב אדיר. במקביל, במשפחה, אנחנו נוסעים ונסענו, אם זה במשפחה ואם זה כזוג ואם זה כיחיד, בהרבה מאוד נסיעות, עם הרבה מאוד הרפתקאות ברחבי העולם, במיוחד אנחנו אוהבים את המזרח, אנטארקטיקה, איים כאלה ואחרים, כל מיני, גם כמובן כל הדברים האחרים, אירופה וכו', ארצות הברית. ולפני 19 שנה אני פוטרתי מאסותא.
אסותא נקנתה, בעצם, לא, היא נקנתה כבר קודם, אבל מכבי השתלטה או הביאה את ההנהלה שלה לתוך אסותא, וההנהלה הקודמת לאט לאט התפוגגה, נקרא לזה, בפוליטיקה ארגונית, ואיכשהו התגלגלתי לעולם של הדיור המוגן. הגעתי לרשת אחוזות רובינשטיין דרך חברים, והגעתי על מנת לפתוח ולנהל בדיור מוגן בירושלים. זה נקרא אחוזת בית הכרם, לפני 19 שנה, וגיליתי עולם מדליק, פשוט עולם מדליק, שגם התאים לי בגיל, גם כינס לתוכו את מה שעשיתי בחיים עד אז, גם את העולם של המלונאות וגם את העולם של הרפואה. ובעצם אני מתגלגל בתוך העולמות האלה עד היום. בשלב מסוים עברתי לנהל את האחוזת ראשונים, החלפתי מנהל אחר פה, וזה בית גדול מאוד, ובמקביל אני מנהל היום גם את אחוזת חולון, שזה בית חדש שעומד להיפתח בעוד שנה וחצי. אז אני מנהל את המחירות שם ואת הבנייה ואת כל מה שקשור, אז מנהל, אני מעורב ומיועד לנהל את המקום הזה. יש לי שתי בנות, כמו שאמרתי. אחת חיה באמסטרדם ב5 שנים האחרונות, ואחת חיה ברמת השרון. למה אתה מחייך? יש לי 6 נכדים, נכד אחד בכור ועוד 5 נכדות, מתוקות אמיתיות, כולם מתוקים. אנחנו מאוד מאוד קשורים למשפחה, מאוד מחוברים למשפחה. אנחנו בעוד שבועיים נוסעים כל המשפחה לחופשה ביחד באי יווני. אנחנו נוהגים לעשות את זה לא מעט. בעצם בגילי המופלג, בקרוב ימלאו לי 74, בחודש הבא בעצם, ימלאו לי 74. ואחרי מה שעברתי, ואחרי מה שעברנו כמשפחה לפני 30 ו-35 שנה, עם האובדן ועם המחלות ועם כל הדברים שבדרך, אני בסך הכל יכול, אם אני יכול להתחיל לסכם את חיי, אני יכול להודות, להיות באמת מלא הודיה, לזה שהיו כל מיני קטעים קשים בחיים, אבל אני תמיד יכול לזכור ולציין שהחוויה המכוננת הראשונה שמלווה אותי כל החיים ועליה המסד של כל החיים שלי, זה השירות הצבאי שלי ומלחמת יום כיפור. כשאני מנסה להסביר את זה לחבר'ה צעירים, ומנסה לומר ששירות צבאי משמעותי הוא מתנה לחיים, אנשים לא כל כך מבינים את זה. אני אחר כך במילואים המשכתי להיות מ"מ וסמ"פ ומ"פ, ואחר כך הגעתי למחלקת מדעי ההתנהגות כיועץ ארגוני של אוגדת שריון. כל הדברים האלה יחד, לקחו אותי, בעצם נותנים לי את מה שיש לי היום. נכון שאחרי זה עברתי עוד דברים קלים וקשים שעיצבו את הדמות שלי, כמו כל אחד מאיתנו שהוא בנוי משכבות על שכבות על שכבות, אנחנו איזה שהם בבושקות כאלה של אנחנו לא נפרדים מהילד שלנו שבתוכנו ולא נפרדים מהנער שבתוכנו, אבל אנחנו כל פעם מלבישים על זה עוד שכבה ועוד שכבה. אבל אני אומר את זה חד משמעית, אותה שכבת יסוד של הבסיס, זה אותה מתנה. בדיעבד, יש הרבה שאומרים, והייתי מוותר על המתנה. אני אומר לך, עם כל הקושי, והיה קושי, גם נפשי וגם פיזי, עם כל הקושי, התקופה הזאת, זה התקופה שעיצבה את עודד שיושב פה, ועודד שהגיע כמנהל לכל מיני מקומות. כשאני מרצה בפני סטודנטים,
אני תמיד אומר, הפעם הראשונה שהייתי מנהל, זה בגיל 19, כשנהייתי מתק. היה לי 3 עובדים, ואני הייתי המנכ"ל שלהם, וכל מה שלמדתי שם, משם לקחתי את זה לכל 50 שנות הקריירה שלי. משם, הכל התחיל שם, לא הבנתי את זה אז, אבל היום אני יודע להסתכל אחורה ולהבין את הדברים האלה. ומעבר לכל, תפיסת העולם שלי, וקודם כל, צניעות. תסתכל על הכל בצניעות. שום דבר הוא לא שלך, ברגע אחד יכול להתהפך עליך הכל. ברגע אחד, הכיסא הזה הוא לא שלך, כמו שאני אומר כל בוקר. מישהו אחר נותן לי את זכות החתימה ואת זכות ההחלטה ואת המינוי, זה לא שלי. והכל נחמד, טוב ויפה לכאן ועכשיו. עודד, אנחנו מכירים מהתיכון, אחרי זה נפגשנו בצבא, אנחנו אותו מחזור, אוניברסיטה, נפגשנו בהרבה צמתים מנערים ומחבר'ה צעירים בתל אביב. אני רוצה להודות לך על הדברים האלה, ולאחל לך בריאות טובה ונחת מהמשפחה. תודה רבה.